ערב טוב לכולם. ברוך השם, אני שמח להיות איתכם פה בתל אביב היום, באזור היותר שפוי של תל אביב, מקום שיש עוד אנשים שמכירים בקדוש ברוך הוא, לא בצד השני, ששם כבר שכחו מזמן מי זה בורא עולם, לצערנו הרב. כמו שאתם רואים, המצב עכשיו הוא לא ברור מה הולך להיות איתנו. לא ברור. אני לא מדבר רק מבחינה פוליטית, מדבר מכל הבחינות. לאן המדינה הולכת, לאיזה כיוון, מה יהיה פה, מה הולך להיות פה, לא ברור. אני שמעתי מאדם שהיינו אצלו עכשיו לא מזמן, דברים שלא נתפסים בשכל. ממש לא יאומן כי סופר. שופט כדורגל החליט להיות אישה. אז אומר לי, טוב, מה אתה מתפעל? זה כבר עניין של מה בכך, התרגלו לזה כבר. כל משוגע חדש ממציא איזה דבר, ורצים אחריו. אומר לי, אבל ההתאחדות לכדורגל עשו מסיבת עיתונאים כדי לצעוק לו ישר כוח, יום היסטורי, גאים בך. מה קרה פה לעם? מאלה יש אנשים משוגעים, נו מה נעשה? מסכנים, צריכים לרחם עליהם. אבל מה קרה פה לעם? זה מזכיר לי את המשל של בגדי המלך החדשים. אתם מכירים את המשל הזה? כשהיינו ילדים, סיפרו לנו פה בבית ספר משל. מה היה המשל? היה איזה חיית, המלך רצה חליפה חדשה למצעד, יש מיטה. זה משהו מיוחד. מי שטיפש לא רואה אותה. והמלך אמר לו, מה, באמת יש כזה דבר? אומר לו, כן. הוא בא, מביא איזה יום אחד את החליפה, אומר למלך, תעמוד, שים. עושה ככה, והמלך מסתכל, רואה את עצמו עם תחתונים, בלי חולצה, אומר, איפה החליפה? אומר, אבל אם אני אגיד שאני לא רואה, הוא יגיד, מה, המלך שלנו טיפש? אז הוא שתק. אומר, איך זה? אומר לו, יפה מאוד, פה תסדר פה את הכתף, את הכתפיות, תוריד, זה בסדר, יושב עליי טוב? אומר, אתה נראה נפלא. הגיע יום המצעד, המלך יוצא עם השרביט, עומדים כל העם על המדרכות, עם דגלים, כן? אז כולם, רבותיי, השנה יש למלך חליפה מהפכנית. רק אנשים חכמים יכולים לראות ביופייה. וכולם, וואו, איזה יופי! עד שאיזה ילד אחד אמר לאמא שלו, אמא, למה המלך עירום? פתאום עוד אחד, המלך עירום, המלך עירום, המלך עירום, כולם התחילו לצעוק, לצחוק. אני לא צריך לספר לכם מה קרה לחיית. זה מה שקורה פה היום בארץ. כל פסיכופת שממציא מודה חדשה, יש לו מעריצים. במקום לסלוד ממנו, עוד פעם, אני עוד לא התחלתי לדבר על הדת בכלל. אנחנו עכשיו בוועידה של חילונים. לא מדברים על דת. לא יהדות, לא אסלאם, לא נצרות, לא כלום. מדברים עכשיו על היגיון אנושי בריא. זהו, קבוצה של קיבוצניקים יושבים. בואו נראה אם יש היגיון. לעולם יש בורא? יש לעולם בורא. אי אפשר שדבר נהיה לבד. ערים, מים, פרחים. ראיתם? רואים את הפרחים, חמצן בכל מה. רואים שיש מתכנן לבריאה. זה לא צריך להיות גאון כדי להבין. הבורא ברא את כל הטבע במערכת של זכרים ונקבות. זכר, נקבה, זכר, כל הכלבים, חתולים, פרות, זכר, נקבה, זכר הוא המשפיע, נקבה היא המושפעת, ביחד הם מורידים חיים לעולם. גם בעלי חיים, גם בני אדם. זה כל אחד בחמש דקות של הבנה מבין את זה, כן? אז רואים מה רצון הבורא. רצון הבורא שהגזע של כל מין ומין יימשך על ידי זכרים ונקבות. טוב, פתאום יש אדם חולה נפש, יש לו משיכה הפוכה, יש לו בעיה נפשית, סוג של מחלת נפש. אין מה להתבייש, צריכים ליצוק את זה בכל מקום. אז מה אם זה לא פופולרי? אנחנו לא חיים בעולם הזה לקבל לייקים. אם אתה חושב שבאת לעולם הזה לקבל לייקים, אני אומר לך, זה יביא אותך למקום לא נעים אחרי שתעזוב את העולם, הלייקים האלה. צריכים לדבוק באמת, בלי כל קשר אם היא פופולרית או לא. קודם כל עכשיו היגיון, אני לא מדבר על דת בכלל. לא באתי עכשיו לדבר על זה מבחינה דתית. מבחינה דתית כולם יודעים מה כתוב על זה בתורה. אני מדבר עכשיו בשיחת חילונים.
רואים שיש לבורא תוכנית עבודה ואיך העולם מתקיים וימשיך. הם מחליטים עכשיו לשנות את סדרי הבריאה, שיהיה הזכרים כולם לבד והנקבות כולם לבד, ובשתיים, שלוש דורות העולם ייגמר. לא תהיה ילודה יותר, כל הגברים יהיו ביחד, כל... והם עושים את זה. נהיה פה מאות אלפים של סוטים. מגיל אפס הם לוקחים את הילדים בבתי ספר, שוטפים להם את המוח, מביאים להם כל מיני כאלה שעשו ניתוחים לשינוי מין, כאלה שחיים מבני מינם, כל מיני אנשים שחיים על כדורים, כל מיני טיפוסים מוזרים, כל מיני זונות מזכר ומנקבה, שידברו לילדים מגיל כאפס. הילד זה כמו שתיל, איך שתכוון אותו, ככה הוא יהיה. שוטפים לילדים שלכם את המוח בבתי ספר החולנים, ושם הילדים האלה, בתוך התת מודע שלהם, גדלו עם וירוס בתוך המחשב. יש מחשב בתוך המוח. המוח, יש לו פעמים שהוא עובד נכון, יש פעמים שיש לו תקלות. למשל, חצי מהעולם יש להם התקפי חרדה. חצי מהשיחות שאני מקבל, יש לי התקפי חרדה, קפאתי, רעדתי, נפלתי, לא יכולתי לקום מהרצפה, כולי מזיעה, כולי מזיע. כל יום אני שומע את זה. מה קרה פתאום? בזמני אף אחד לא היה לו התקף חרדה. לא זוכר, לא שמענו מעולם כזה דבר. לפני 40 שנה. איך היום כולם יש להם התקף חרדה? פשוט מאוד. המוח האנושי הוא מחשב. זה נקרא artificial intelligence. בעברית, בינה מלאכותית. כמו שאתה נכנס לגוגל, אתה מכניס הרב מם, בום, יוצא כל הרבנים של מם. הוא מביא לך את כל האופציות. איך הוא יודע? המחשב שלו זיכרון. כל פעם שהכנסת הרב מם או הרב א', מביא לך את כל הרבנים באלף. וגם מביא לך את זה לפי סדר החיפושים. מי שחיפשת הכי הרבה יופיע ראשון. אחריו השני, השלישי. למה? הוא כבר רוצה להקל לך על החיים. הכנסת מילה, התחלת מילה, בום, מביא לך את שער המילה או את שער המשפט. זה נקרא בינה מלאכותית. זאת אומרת, עכשיו אתה מחפש חגורה באיזה אתר, לקנות חגורה, שישלחו לך את זה בדואר. מרגע זה והלאה, המחשב יודע שאתה גר בתל אביב, באזור מיקוד כך וכך, ואתה מחפש חגורה מאור שחורה, הוא מתחיל לשלוח לך הצעות. הכל מנוהל על ידי מחשב. אין בני אדם שמתערבים פה. עכשיו הם גם יודעים איפה אתה לפי הטלפון, אתה מגיע לאזור מסוים שפעם היית שם במסעדה, בום, יוצאת לך פרסומת, מסעדת כך וכך. ככה היום העולם מנוהל. אפילו בווייז כבר עובדים על האנשים. ווייז, שאתה עכשיו שם, אני רוצה לנסוע מברוקלין למנהטן. יש נגיד דרך אחת ודרך שנייה. הדרך השנייה היא 5 דקות יותר ארוכה. הווייז ממליץ לך על הדרך היותר ארוכה, לא על הדרך הקצרה. הוא אמור להמליץ לך על הדרך הכי קצרה, אבל הוא ממליץ לך על הדרך ארוכה. למה? כי חברת מקדונלד נמצאת בדרך הזאת, והם משלמים לווייז $1,000,000 בשנה פרסומת. אז הם מסדרים שתעבור דרך המקדונלד הזה. לא יערכו לך יותר מדי, אם זה צריך להיות 40 דקות, הם לא יעשו לך את זה שעה ו-40. יעשו לך את זה 45 דקות, שעל הדרך תראה את מקדונלד ואת ברגן קינג ואת וולמרט. ואיך שתגיע לשם, בום, קופץ לך דגל, וולמרט פה. וככה הם עושים מיליארדים. זה הכל מנוהל על המחשבים. אותו דבר המוח של האדם, רק הרבה יותר מתוחכם מגוגל. המוח של האדם, מגיל אפס, כל פעולה שעשית בחיים מוקלטת. הכל. והמוח של האדם מחולק לשני מחלקות, מודע ותת מודע. מודע זה דברים שנשלפים על המקום. אתה בא הביתה, אתה זוכר מהילדים שלך, מי זאת אשתך, כן, כל הדברים האלה אתה זוכר. זה לא צריך לשלוף מהתת מודע. ברגע שאתה נכנס, כן, הכל כבר זורם אצלך, אתה יודע איפה המפתחות, איפה הזה, איפה הש... כל מה שאתה צריך. זה דברים שאתה עובד איתם קבוע, אז המוח שומר אותם מקדימה. לא צריך לחטט במגירות. זה כל בכל מקום מופיע. שומעים? לעומת זאת, דברים שאתה שולף פעם בכמה חודשים, זה נמצא בתוך התת מודע. עכשיו תראו דבר מאוד מעניין. שאדם גדל מגיל אפס, וההורים שלו שמים אותו לראות סרטים מצוירים.
אתה שואל, מה רע בסרטים מצוירים? כשאני הייתי ילד, היה פופאי. פופאי, שמעתם על פופאי? כן, פופאי דה סיילר מן, המלאך. הייתה לו אישה כמו העמוד הזה של המצלמה, אוליב, מקל כזאת, והיה איזה שמן אחד. בלוטו. כן, והשמן כל הזמן היה מתחרה בפופאי נגד אשתו. עכשיו, לכאורה, תשמעו טוב, ילדים חילונים בארץ, הרבה אנשים היו מסורתיים, ההורים, הם לא יודעים, הם חושבים מה יש בסרט מצויר. מה כבר יכול להיות בסרט הזה? לא פורנוגרפיה, אין שם כללות, סרט, זה נקי, לא? ילדים קטנים, מושיבים אותם שעות, והילדים מאופנטים, והמחשב מקליט את כל הפופאי, 50 סדרות, 70, 100, 200, והמחשב גם מנתח את כל מה שהוא רואה, למשל. מה המוח שלך מלמד מפופאי? בואו נראה כמה רעל נכנס לילד מפופאי. אני לא מדבר עכשיו על סרטים של הוליווד, שזה בכלל אין מה לדבר. פופאי, קודם כל מה לומדים שם? שאישה נשואה מתפרפרת בין שניים, בין בעלה לבין מישהו אחר. זה המוח קולט. זאת אומרת, מוסד הנישואים קל בעיני הילדים האלה. הם גדלים, מה זה נשואה? אז מה, הנה יש לה מישהו ידיד. ולפעמים היא הולכת עם הידיד, ולפעמים היא הולכת עם בעלה. זה מגיל אפס, מכניסים לך בראש. אחר כך מלמדים אותך, כל פעם שפופאי אוכל תרד, נהיה לו שרירים, מכניס לשמן אגרוף, מאלף אותו וחוטף את אשתו בחזרה. מה הילד מבין? מגיל אפס. המוח מבין שלהצליח בחיים צריכים להיות ארס, עבריין, להכניס אגרופים לאנשים. אלימות, פותרת בעיות. מי שיעצבן אותך, מכניסים לו אגרופים. לא עובר שעה, לוקחים אותך לסרט. איפה? קולנוע בת ים. מה יש שם? ברוסלי. אתה יושב שעה וחצי, רואה סינים, הורגים אחד את השני, מוצאים אחד לשני את העיניים. כל הילדים יוצאים מהקולנוע ברחבה שם. מה הולך? כולם קופצים על כולם בקפיצות קראטה, בום, כן? היה לו איזה מקלות כאלה עם שרשרת. כל העיר קנתה מקלות עם שרשרת. טק, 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 כולם ככה. שומעים? זאת אומרת, כל האלימות שהתחילה בקרב החילונים לפני 40 שנה, מאיפה זה בא? מסרטים מצוירים, מברוסלי. אחר כך, הטלוויזיה הלכה והתפתחה. היום ילד ממוצע שיושב רואה כבלים, רואה כל יום רציחות, כל שנייה כללות, פורנוגרפיה בלי סוף, אנשים בלי בגדים, אנשים מלאים בקשקושים וקעקועים, תספורות מוזרות, מלא כפירה, וככה הילדים החילונים מגדלים אותם פה בארץ. אני מדבר הורים שמאמינים בבורא עולם, אפילו הולכים בשבת לבית כנסת, אבל הילדים יש להם טלוויזיה, מגיל אפס הילדים רואים את כל הסדרות האלה, רואים גבר מנשה גבר, רואים בחורה עם בחורה, רואים כל מיני כללות, רואים כל מיני חוסר צניעות, רואים אופנה מקולקלת. הרי לפני 100 שנה אף אישה בחיים לא הייתה מעיזה להראות סנטימטר מהגוף שלה, גויות, יש לי תמונות. מה, איזה גויה הסכימה ללכת שיראו לה את הגוף? לא היה כזה דבר, כולם עם סמלות, עם קרובעים, רשתות שמסתירות את הפנים. לחוף הים היו הולכים עם סמלה. לא היה כזה בגד ים בשנת 1900. אף אחד לא שמע על כזה רעיון שאישה תלך ערומה בחוף, אמא לילדים, ועשרת אלפים סוטים הסתכלו עליה. כל זה נגרם מהחורבן, עוד צעד ועוד צעד, כמו נרקומן. מתחיל לעשן לפעמים גרס במסיבה פעם בחודש. אחר כך יש כבר הרבה מסיבות, אז זה פעם ביומיים. אחר כך מצחן בעיניו, הוא כבר מתחיל לקנות לעצמו ולגלגל. אחר כך זה כל שעתיים. אחר כך זה כבר לא מספיק. אז הוא צריך דברים קצת יותר רציניים. מתחיל עם הכדורים, עד שמגיע להירואין, ואחר כך נכנס לזריקות, עד שמזריק בתוך העיניים, כי כבר לא נשאר לו ורידים בגוף. וכל השיניים נפלו לו, הוא זרוק ברחובות, והאישה והילדים שלו מפוזרים בכל מיני משפחות, אומנות. מה גרם לזה? קצת לעשן. מה יש? מה יש בזה? כלום. דבר מוליך לדבר. זה שיש לך ילדות שעושות הפלות פה כל דקה פה במדינה, בנות 16-17, למה זה? כי חינכו אותם לראות את התועבה הזאת.
עכשיו, שימו לב, בין לשלוח את הילדים לפאבליק סקול, לבית ספר חילוני, לבין להושיב אותם מול הטלוויזיה, זה הרבה, הרבה, הרבה יותר גרוע מלרצוח אותם פיזית. וגם העונש על זה בשמיים יהיה פי מיליון. אם אדם תפס את הילד שלו והכתביע אותו באמבטיה והרג אותו בגיל 6, בשמיים הוא יקבל עונש שרצח את הגוף. אבל הילד מת צדיק, לא הספיק לעשות עבירות, לא הגיע לבר מצווה, לפחות מת צדיק. אין לו עבירות בתיק. הגיע לשמיים, אומרים לו, תו אבא שלך פסיכופת, חנק אותך למוות. בסדר, לפחות אין לך עבירות. הנה המקום שלך בגן עדן, גמרת את התיקון שלך. לעומת זאת, הוא מושיב אותו מול הטלוויזיה, כל כללות, אגרופים, מכות, יריות, זורקים אנשים ממרפסות, חונקים אנשים, חותכים חתיכות לאנשים עם מסור. הוא רואה דברים שהמוח האנושי לא מתוכנת לראות, שבורא עולם ברת העולם, המטרה הייתה שאדם בכל החיים שלו לא יראה רצח פעם אחד. שבחיים לא יראה מישהו דוקר מישהו, זה דבר טראומטי. שבחיים לא יראה מכות ודם וחותכים אחד את השני, שזורקים אנשים ממרפסת. זה לא, האדם לא נברא לדברים האלה. המוח לא יודע להבדיל בין מציאות לבין אשליה. המוח זה מחשב, אפשר לרמות את המחשב, לתת לו פרטים לא נכונים. והמחשב מבין, הוא חושב שזה אמת. למשל, שהאדם רואה כל כך הרבה רציחות וכל כך הרבה בעיות וכל כך הרבה צרות וסרטים טורקיים, מדקים ובוכים והוא הרג את ההוא וזאת היא מתה וזה לקח לו את הכל. אז בעצם מה שקורה בתקופה של כך וכך שנים הוא מכניס מיליארד מחלות נפש לתוך הגוף. אז כל פעם שקורה לו משהו כמו בסרט או שקרה למישהו משהו, הגוף נכנס למגננה, פאניקה. אין לך אוויר, אתה לא יכול לנשום, אתה לא יכול ללכת, אתה לא יכול לתפקד. קרה וירוס במחשב. המחשב לא תוכנת לחיות בכאלה תנאים עם כל כך הרבה סטרס, עם כל כך הרבה פאניקה. וככה הרסו את כל העולם. באמריקה חצי מהאנשים על כדורים נגד דיכאון, פרוזק. והחצי השני על סמים. כמעט אין אדם שלא צריך אלכוהול, סמים או כדורים כדי לשרוד את היום. זה המציאות. ולא מדובר על מסכנים, עניים, כאלה שהחיים שלהם קשים. מדובר אפילו על העשירים הגדולים. כולם עם קוקאין וכולם עם כדורים וכולם מעשנים וכולם עם סמים. מהעורך דין הכי גדול עד העבריין הכי מסוכן. כולם ככה. זהו, זה מציאות כבר. באמריקה כבר בהרבה מדינות זה נהיה חוקי. זה המציאות. העולם נחרב לחלוטין, אין לעולם עתיד, אי אפשר לתקן את העולם יותר. אנחנו עכשיו נמצאים כאן באונייה טובעת. יש כמה אלפי אנשים על האונייה, חלק יטבעו למוות, וחלק יצליחו לקפוץ על איזה קרש ולשרוד. זה המצב כרגע. מי שיציל את עצמו, יציל. מי שלא עבוד. אני מדבר מבחינה רוחנית. זה לא משנה, תרוויח מיליונים, תבנה וילה, הכל שטויות. בסופו של דבר, אתה באת לעולם עבור מטרה אחת, להגשים את הכרטיס שהשם נתן לך ביום שבאת לעולם, לחיי עולם הבא, שזה עולם הנצח. לעולם הבא נכנסים אך ורק אם עמדת בתנאים שיש על הכרטיס. אם התחתנת עם גויים, ואם נהיית מסומם, ואם אחרת סמים לילדים, ואם חיללת שבת, ואם התחתנת שלא כדת משה וישראל, ואתה חיים אישה סתם, ומביא ילדים לעולם כמו איזה בעלי חיים שמביאים גורים, ואם אתה מתאכזר לילדים שלך, ואם אתה בא לא, על השם מרחם לא נאמן ומבזה ונעלם וחוזר והולך, כל הדברים שאתה שומע כל רגע, ואם זה אישה שמתפרפרת ויש לה ידידים בפייסבוק, וכל הדברים האלה שקורים היום כל שנייה, זה חורבן בעולם הנצח. אנשים יסבלו למיליוני שנה על הדברים האלה, וזה צריכים לדעת. זאת האמת, אין מה לעשות. ככה בורא עולם קבע את העולם. השכר הוא ענק, אבל גם העונש הוא ענק. יותר מה שאתה יכול לדמיין אי פעם. על חילול שבת אחד, אם אדם היה יודע איזה עונש מקבלים, היה הורג את עצמו. איך עשיתי כזה דבר? מה מחכה לי? וואו, איך אני אתקן? מאיפה אני מתחיל? אנשים לא יודעים, חושבים שבת זה צחוק. בא לבית כנסת, שער, רוקד, הולך הביתה, מדליק טלוויזיה. כל לחיצה זה חילול שבת בפני עצמו. כל לחיצה זה חילול שבת חדש.
הוא העביר 60 צ'אנלים, 60 עונשי סקילה נכנסו לו לתיק. אתם יודעים מה זה סקילה? ראיתם פעם איך דאש סוקלים בן אדם? אם אתה רואה את זה, אתה חודש במיטה מרותק. דבר נוראי זה. תופסים איזו אישה שזנתה, איזו אישה נשואה, תפסו אותה נואפת, קושרים אותה, מורידים אותה על הברכיים, כל אחד מביא אבנים בגודל של מילון, מאות אנשים עומדים מסביב, איך שהמופתי שלהם נותן פקודה, זורקים עליה אלפי אבנים, בום, בום, פוגע לה בפרצוף, מרסק אותה, לא נשאר מן הזכר. לא רואים ראש, אין אף, אין עיניים, אין כלום. היא נהייתה גוש כמו הבשר שתוכנים במתחנה, ככה היא נראית. זה סקילה. וזה כל חילול שבת, אדם בעולם הבא יקבל כזה דבר. על כל אחד, זה לא צחוק. תפתחו גמרא, תקראו, מסכת סנהדרין. זה דבר נוראי, וזה עוד רק, אפילו לא העונש. העונש העיקרי, ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. אז תשאלו, מה קורה פה? מה, בורא עולם מסוגל לתת לבן אדם כזה עונש? איך זה ייתכן כזה דבר? מה אני כבר עשיתי? זה לא שעכשיו אני נאצי, הרגתי מיליון ילדים. בסדר, אחד כזה מגיע לו כזה דבר. אבל מה אני עשיתי? הלקתי סיגריה? אני אדם מסורתי, אני הולך תפילים, אני תורם לישיבה, אני יודע מה, אוכל כשר. יכולתי גם לאכול גם לא כשר, אני עושה הרבה דברים טובים. אבל מה נעשה? שבורא עולם מאוד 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 כועס על מי שמורד בו ומפר את הברית איתו. למשל, אם יש אדם שהוא נחמד לכל השכונה, ראיתם איזה בניין גדול, יש פה בטח איזה 1,000 דיירים פה, נחמד לכל 1,000, נחמד לשכן, לשכנה, מכבד את כולם, עוזר לכולם, שכן שוטף את האוטו, הוא רץ לעזור לו, אחד נתקע עם האוטו, הולך לדחוף, מנקה את המדרגות, כולם מתים עליו השכונה. הנה איציק, וואלה, אחלה גבר אתה. הוא נחמד לכל 1,000 דיירים, חוץ מלאבא שלו. כשאבא שלו מגיע מהעבודה, הוא מחכה לו כבר פה עם ביצים. איך שהוא מגיע, בום, לך, יא כלב, בום, זורק עליו. אל תעלה, שלא תעלה, לא רוצה לראות את הפרצוף שלך. סליחה, בן, תן לי לעלות, אני אחרי יום עבודה, אל תתקרב לפה. אחר כך הוא נכנס לבית, אומר, תביא כסף, יא זקן, תביא. נותן לו כסף, אבל אל תקנה סמים. רק סמים אני אקנה, ויאשן לך אותם בפנים. ככה 20 שנה. אבל איך שהשכן דופק בדלת, נכנס, הלאה, אני איציק, מה עניינים? מה נשמע אבי? בוא, אני אכין לך קפה. אבא שלו יצא מהחדר, כנס, מה יצאת? אדם כזה נחמד 1,000 דיירים ומבזה את אבא שלו. האם ניתן לומר שהוא בן אדם טוב או שהוא חלאת המין האנושי? חלאת המין האנושי. חלאת המין האנושי. כולם מסכימים? מי חושב שהוא בן אדם טוב? יש בו טוב, יש בו. יש בו טוב? איזה טוב יש בו? יש בו טוב, יש בו. מה הטוב בו? כבד את אביך ואת אמך. אבל זה הכי חשוב, אבל עדיין יש בו טוב. בסדר. אמרת משהו. אפשר להסכים איתך. יש בו ניצוץ יהודי, זה כבר... אפשר להסכים איתך. זה כמעט כל העם, מה שעכשיו אמרתי לכם. יש לי חבר חילוני, הוא אחלה גבר, אבל הוא לא דתי. הוא לא שומר שבת. האם אפשר להגיד על אדם שמורד בבורא עולם, ששבת אותי ביני וביניכם? הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוקים. אני השם אלוקיכם. הסיבה שהוצאתי אתכם ממצרים והצלתי אתכם מאובדן סופי, נצחי, זה רק עבור שאני רוצה להיות לכם לאלוקים. אתם מקבלים אותי? הנה, אני רוצה לתת לכם תורה, כולם צעקו, נעשה ונשמע. קראתנו איתו ברית, הביא אותנו אל הארץ, בנה לנו את בית המקדש, הציל אותנו משבעה עמים עם צבא שהיו פה כנגד כל הסיכויים. איזה סיכוי היה לנצח אותם? יושבים פה כבר עשרות שנים עם צבא כבד, מגיעים עם עם ילדים ותינוקות, בלי צבא, בלי כלום. כשמחו אומר, אל תדאגו, אני אעיף אותם מהארץ. נעני, היבוסי, הפריזי, הגרגשי, אני מעיף את כולם. נותן לכם את הארץ, תשבו בארץ, ארץ זבת חלב ודבש, גן עדן, תראו איזה מקום, איזה יופי, נחלים, מעיינות, קיץ, חורף, הכל באותו זמן, אילת, חרמון, נחמד, הכל יש פה. תבנו את בית המקדש, אני אשכון בתוככם, אני אברך אתכם, אני אפרה אתכם,
תתרבו, חיים טובים, אף גוי לא יפריע לכם, לא יהיה מלחמות, חרב לא תעבור בארצכם. מה אתם סך הכל צריכים לעשות? לשמור את חוקי התורה שלי. למענכם, לא למעני, אני מושלם בלעדיכם, אני לא צריך אתכם. אני נתתי פה מערכת חוקים למענך. כתוב מפורש, שכל מה שאתה עושה זה אך ורק למענך, הוא לא צריך ממך כלום. מה עשה העם? הכריז מלחמה עליו. לא תודה, לא איזה מזל ששמרת עלינו, לא איזה מזל שהבאת אותנו לארץ, לא תודה רבה, הצלת אותנו במלחמת ששת הימים משבע צבאות ערב, כנגד כל הסיכויים, מחקנו אותם תוך פחות משבוע, דבר כזה לא היה בהיסטוריה המודרנית, שום תודה, שום כלום, פגזים, נופלים פה אלפי פגזים בשנה, אף אחד לא מת, כל מה שקורה פה, המדינה היחידה בעולם שיצאה מהקורונה ואנשים מסתובבים חופשי ואין הרוג אחד בלי עין הרע, פה. כל מקום אחר, 3,000, 4,000, כלכלות מתמוטטות, אנדרלמוסיה בכל העולם, פה אנשים מסתובבים כמו בגן עדן. מילה אחת תודה לבורא עולם אתה לא שומע מהחילונים. כלום, רק תן, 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 ועוף לנו מהעיניים. לא רק זה, תראו איך הם מצביעים בכנסת. תראו איך הם שונאים חרדים, תראו איך הם שונאים רבנים, תראו איך הם שונאים את התורה. יש לך פה 2.5 מיליון שונאי השם. אנשים שהקדוש ברוך הוא האויב הכי גדול שלהם. כל דבר שרק מזכיר להם דעת, הם מתחלחלים. אתה רואה בשפת גוף שלהם איזה שנאה יש להם. אני אתן לכם בדיחה ששמעתי עכשיו לפני שעה. זה הבעיה שיש פילוג בעם שלנו, זה לא משנה מה. אנחנו יהודים, כולם בעצם יהודים, אבל יש פילוג. שזה עם זה... קודם כל, אני, תרשי לי לחדש לך. אז אני אומרת איך? תרשי לי לחדש לך, לא כולנו יהודים, רוב האנשים במדינה הם לא יהודים. שתדעי לך את זה. אני מדברת על העם שלנו. אני אומר, מי שנחשב ישראלי, יש הבדל. כל בן אדם שחי פה במדינה, חייבים לשאול אותו שהוא מגיע, שאלה אחת, אתה יהודי או אתה ישראלי? המון ישראלים הם לא יהודים. כמעט כל הרוסים שבאו לכאן, כולם גויים. כמעט כולם, זה קרוב למיליון. ועכשיו כבר יש להם דור שני או שלישי עוד מעט. אז כי... יש כאלה גם שבאו והם כן... הם ישראלים גאים, הם משרתים בצבא, הם משלמים מיסים, הכל בסדר גמור מבחינת אזרחות, אבל הם לא יהודים. צריכים לדעת את ההבדל בין נשמה יהודית לנשמה של גויים. יש כאן מלא דרוזים, אחלה אנשים, נאמנים למדינה, או מסתדרים עם הישראלים יפה מאוד כבר עשרות שנים, אנשים טובים מאוד, אבל לא יהודים. בסדר, קודם כל תדעי דבר אחד, יש רוסים שהם דתיים נוצרים ויש רוסים שהם אתאיסטים, קומוניסטים ויש רוסים שהם דתיים ביהדות אבל הם לא יהודים, הם שומרים מצוות אבל הם נשמה לא, ויש רוסים שהם במקור יהודים שהם באו לכאן, הם 4% סך הכל, לפי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה שזה לא חרדים ולא דתיים, זה סתם איזה לשכה פה בארץ שכולם חילונים שם, הם פרסמו לפני שנה שכל מי שבא מרוסיה, רק 4% מהם יהודים, 96% לא יהודים. אני לא אמרתי אנשים רעים, לא אמרתי שום גנאי עליהם, רק עובדה. עזבי אותנו ממנה עכשיו, אני עכשיו מדבר עכשיו. זה הכלל, לא היוצא מן הכלל. מה את מראה לי אחד ממיליון עכשיו? הרוב זה משהו אחר. אז בשביל זה אני אומרת. עזבי אותנו מאחד ממיליון, אנחנו מדברים על הנורמה עכשיו. עכשיו, אז מה שאני מסביר לכם זה שלא כולם יהודים. צריכים לדעת את זה, זה שהוא מדבר עברית, זה שהוא נולד פה, גם אם יש לו כיפה על הראש, לא בטוח שהוא יהודי. כבר היה לנו פעמיים בישיבה חרדים שהתברר שהם גויים. התברר שהם גויים. השבוע היה לי מקרה כזה, בחורה 13 שנה חרדית. הייתה במדרשייה בירושלים של חרדיות, בחורה אמריקאית, מתקשרת אליי בשבוע שעבר, כולה בוכה 20 דקות נחנקת בטלפון. סוף סוף היא יתרה את סבתא שלה, אמא של אמא שלה, והוציאה ממנה שהיא לא יהודיה. 13 שנה היא חרדית. עכשיו התברר שהיא לא... עכשיו... תשמעו טוב, אם היא לא הייתה מכירה אותי,
היה עכשיו שנתיים, היא הייתה צריכה לרוץ ולהתחנן עד שיגיירו אותה, זה לא פשוט, לא מכירים מי. מזל, יש לה מזל, אני קישרתי אותה צ'יק צ'אק עם בית דין, אני יעדתי עליה, שאני מכיר אותה שהיא חרדית לחלוטין. גיור לחומרה? עשו לה גיור לחומרה, לא לחומרה, במקרה שלה הייתה גויה גמורה. 13 שנה חרדית כל היום קורא תהילים, כל דרשה שלי היא שמעה 3 פעמים, כפול 3,000-4,000 דרשות. בקיאה, בהלכות, הכל היא יודעת. כל מה שאתה רק רוצה, היא יודעת יותר טוב מכל ישראלי. היא יודעת הלכות, ובסוף מתברר שהיא גויה. עכשיו השבוע גירו אותה. יש כאן מלא כאלה, מלא, שהשתרבבו לעם ישראל. כשאתם תרצו לחתן את הילדים שלכם, אתם צריכים לבדוק 100 פעמים. מי זו הבחורה? מי זאת אמא שלה? מי זאת סבתא שלה? לעשות חקירה יסודית, אי אפשר לסמוך על הממשלה. יש בממשלה הרבה אנשים רשעים שבכוונה מכשירים גויים, מעלימים את זה שהם גויים, מכניסים אותם לסיסטם במערכת כיהודים, בכוונה. למה? כדי לעשות פה בלגן גדול, שאף אחד לא ידע אם הוא יהודי או לא. הדור החדש של כל הילדים שנולדים עכשיו בארץ, כמעט אף אחד מהם לא יודע בוודאות שהוא יהודי. קשה מאוד לדעת, מי יודע מי היה אמא של סבתא שלו? רוב העדות המזרח פחות יש להם מה לדאוג. למשל בסוריה לא היה נישואי תערובת, בתימן מעולם לא היה חילוני, קל וחומר לא היה נישואי תערובת, אז אף תימני לא חשוד להיות גוי. אבל עכשיו בדור החדש יש מלא תימנים גויים. למה? מתחתנים עם גויות באמריקה, מפינלנד, משוודיה, אמריקאיות, גרמניות, וכבר הילדים שלהם גויים. וכבר היה לי מקרה עם תימני אחד שהיה עם גויה לפני 15 שנה ונפטר בניו יורק, והגויה עמדה לקבור אותו בבית קברות נוצרי, ובחורה אחת אחיינית שלו, תימניה חילונית, שמעה על זה, והיא עשתה מעשה אציל, היא קנתה כרטיס לבוא לאמריקה, לאתר את הגופה שלו באיזה מקום שמו אותו הנוצרים, ולעשות לו קבורה יהודית. והיא לא הכירה אף אחד, על מי היא נפלה? על בת דודה שלי. הבת דודה שלי הזאת בכלל הייתה חיה בצרפת, היא הייתה בארץ בביקור, והן חברות. אמרה לה, מה אני אעשה? אני לא מכיר אף אחד בניו יורק. אמרה לה, או, בן דוד שלי בניו יורק. והוא גם דתי, הוא יעזור לך, תתקשרי. התקשרו, היא לא יודעת כלום. היא תנחת בניו יורק, היא לא יודעת למי לפנות. בסדר, תני לנו את הפרטים, נראה מה העניין. עזרנו לה, עשינו לתימני הזה לוויה, הבאתי מניין מהישיבה, נסענו שעתיים, עמדנו שם 3 שעות בקור כלבים, רוחות פרצים, זה מקום פתוח. וב3 שעות האלה שהיא עמדה איתנו, אנחנו 10 בחורי ישיבה והיא, ומחכים לחברת קדישה שכבר שלחנו אותם להביא את הגופה מהנוצרים, שומעים? ואחרי שהם הגיעו כבר היה זה 6 בערב, כבר מתחיל להחשיך, אבל 3 שעות אני עומד עם הבחורה הזאת בשטח פתוח בבית קברות של 1,000,000 קברים שם. מה אני עכשיו יש לי לדבר איתה? אין איפה לשבת, זה מקום פה, אין איפה, אתה יכול לשבת על הרצפה, זהו. אין ספסלים, שם אין כלום, זה חלקות, קברים, זה... 3 שעות סמינר עשיתי לה. החזרתי אותה בתשובה, הכנסתי אותה למדרשייה בברוקלין, שימו לב איך הכל התגלגל. אחרי כמה זמן אני שומע שהיא עשתה עלייה לארץ, והתחתנה עם חסיד. תשתבח שמו. זכות התימני הזה שהלך עם הגויה, זאת היא נשואה לחסיד. לפני שנה אני נוסע לרמת בית שמש, עשיתי שם שבת, אני בא לבית כנסת, אני רואה איזה חסיד ברסלף עם פונפון, נותן בי מבטים כל התפילה. אמרתי, בדרך כלל אלה חסידי ברסלף גם ככה מתים עליי, אז מי יודע איזה שטיפה הולך לתת לי אחרי התפילה, אני דרוך. חלק מהם אנשים נחמדים, חלק מהם מפחידים, אתה יודע, כאילו, בום, אלימים וזה, זורקים מילים. אמרתי, מעניין, הוא נראה רציני, צדיק, מתפלל. הרגיע אותי, ראיתי הוא, את ההנהגה שלו בבית כנסת, אמרתי מקסימום הוא התווכח, רבנו הבטיח, טוב אני רגיל לזה כבר. סוף התפילה הוא בא אליי, תפס לי את הידיים, אני חייב לך הרבה הכרת הטוב. השתבח שמו, הכרת הטוב זה טוב. מה? אומר, החזרת בתשובה את אשתי, מי זאת אשתך? היי. זה החסיד שדיברו עליו. השם גם גלגל להראות לי מי זה בעלה, הייתי מאוד סקרן, איזה חסיד לקח אותה. חסידים לא לוקחים בדרך כלל בעלות תשובה. מתחתנים רק בתוך עצמם.
כי ככה הם רגילים למנטליות, הם מדברים יידיש, יש להם מנהגים משל עצמם, הם לא אוהבים לבלבל. הילד נהיה מבולבל, אבא שלו כזה, ואמא מרוקאית, אבא חסיד סאטמר. לך עכשיו תהיה נורמלי, נו. כן, אבל יש בעלי תשובה גם שיש בעלי איתם. שחסידים לא מקבלים אותם, גם אנשים דתיים. לכל דבר בעולם יש סיבה. לפעמים הסיבה מוצדקת, לפעמים היא טיפשית. עכשיו תשמע, יש בעולם שני סוגי בעלי תשובה, אמיתיים ומזויפים. לא כל הבעלי תשובה הם אמיתיים. למשל, פה יש המון בעלי תשובה, חלקם אני זכיתי להחזיר בתשובה, והם מזויפים. אמנם הם שומרים שבת ומניחים תפילין ובאים בבית כנסת, הם נשארו ארסים ומקללים, ואין להם אמונת חכמים, והם זורקים מילים ורוצחים אנשים באינטרנט, ורואים סרטים, ומתנהגים כמו גויים, והם קוראים לעצמם בעלי תשובה. עכשיו תגיד לי אתה, יש לך חסיד שהוא כבר 20 דורות חסידים, חרדים, 20 דורות, הבת שלו רוצה לצאת לשידוך עם הבעל תשובה הזה. עכשיו, הוא לא מכיר מזה. הוא רק יודע שחצי מהבעלי תשובה נשארו חילונים בעצם, חוץ מהכיפה והזקן, במנטליות שלהם הם חילונים גמורים. איך הוא לא יפחד? תגיד לי אתה. איך? אם היא טיפול בידיים של כזו מפלצת, יזרוק לה מילים, ירביץ לה, יקלל אותה, יתנהג אליה כמו לכלב, אז תגיד לי אתה, איך הוא לא יפחד? אז הם פוחדים מהבעלי תשובה. יש בעלי תשובה רציניים, נהיו בני תורה, נהיו דיינים בבית דין, הם יותר טובים מהחרדים מלידה אפילו. אל תדאג, על אלה הם לא פוחדים להתחתן איתם, מבטיח לך. שהם רואים מישהו רציני, מישהו בעל שם, מישהו שכבר הרבה שנים הוא רציני והוא בן תורה, הם לא מתנגדים לשידוך. אבל שהם רואים מישהו קצת מפוקפק, חוץ מה יש להם עוד פחד. לפעמים הבן אדם עצמו הוא באמת צדיק, אבל המשפחה שלו על הפנים. יבוא אליו עכשיו בליל הסדר, אבא שלו ואמא שלו, ואמא שלו חצי ערומה וכל הגוף שלה בחוץ. יושבים ילדים חסידים שגדלו בשכונה חרדית. הסבתא שלהם נראית, השם ירחם, איך היא מתלבשת, איך היא מדברת, ויש להם טלפונים, והם רואים דברים ליד הילדים. אז הם פוחדים, לאן זה הוליך? זה, הוא צדיק, אבל מה, מי זה אבא שלו, מי זה אמא שלו, מי זה אחה, יש לו אח הומו, יש לו אח במרץ. זה שהוא נהיה צדיק, הוא מביא איתו חבילה לשולחן, הצדיק. הבנת? לכן הם פוחדים מהבעלי תשובה. הבנת את ההיגיון? כן, אבל יש להם בעיות גם מסגרות. ילדים רוצים, רוצים להם מסגרות שתתיות. נכון, גם במסגר, לא מקבלים. גם בזה יש היגיון. יש הבדלים גדולים בין ילדים. ילד מסוג כזה וילד מסוג כזה, אתה שם אותם ביחד, זה נהיה שעטנז. אתן לך דוגמה. לשים ילדים אמריקאים עם ילדים ישראלים באותו כיתה בישיבה, זה מתכון לחורבן. למה? הילדים האמריקאים הם מפונקים, עדיני נפש, הם גדלו באווירה אחרת, לא במנטליות ישראלית אגרסיבית. הם חיים חיים אחרים, שלווים, מקומות מאמריקה, גדלו בבתים גדולים, לא היה להם מצוקה, הם לא באו מהעולם עם הקושי שיש פה בארץ וזה. אתה שם אותם עם ילדים ישראלים, הילדים הישראלים הם אגרסיביים מאוד. אמנם הם חריפים וחכמים ומבינים בכל דבר ומחטטים בכל דבר, זה מנטליות שונה. תשים את האמריקאים העדינים האלה עם הישראלים האגרסיביים, אתה יודע מה יקרה בכיתה? הם יקראו אותם לגזרים. הילד לא יוכל להחזיק יומה, הוא ייכנס לדיכאון לכל החיים. הוא לא מתאים, זה לא מתאים. אז לכן יש ישיבות לאמריקאים, יש ישיבות לחסידים, אין מה לעשות. צרת הגלות היא שהעם ישראל מחולק לעדרים עדרים. ככה כתוב בגמרא, האמת תהיה נעדרת. מלשון עדרים עדרים. וזה מה שקורה היום. כל קבוצה והאמת שלה. שיבוא המשיח והתנקו כל הרשעים מן העולם, רשע אחד לא יישאר בעולם, רק צדיקים יישארו, אז כל ההבדלים ייעלמו. כבר לא יהיה, הוא מתלבש ככה, והוא מתלבש ככה, וזה מדבר ככה, והוא מדבר... לא יהיה את כל זה. כבר אין יצר הרע, האמת תהיה ברורה, המשיח ידריך את העם, הוא יגיד איזה מנהגים לשמור, איזה מנהגים לבטל, הכל יהיה מובן. אבל עד אז, הכל ימשיך כמנהגו. רק אני רוצה לסיים עם מה שהתחלתי. אז עכשיו, ברגע שאנשים רואים את כל הפשע הזה, והמחשב שלהם קולט פאניקה כל היום, אז הם מתחילים, אז יש להם וירוסים במחשב.
הם מתחילים לרעוד, הם מזיעים בידיים, הם רועדים מכל דבר, כל דבר הם מגיבים בצורה מסוימת, הם צריכים פסיכיאטרים, הם צריכים פסיכולוגים, הם צריכים כדורי הרגעה, ויש להם לחץ דם גבוה, מה פתאום? הקדוש ברוך הוא לא ברא את העולם ככה, אלא אתה הכנסת לתוך המערכת שלך דברים לא נכוניים, ושיבש לך את כל המערכת. אז אתה בן אדם מקולקל מן היסוד. איך מתקנים אותך? איך? קודם כל צריכים לשטוף לך את המוח מכל הזוהמה שנכנס לשם. רק מה הבעיה? שהמוח הוא כל כך מתוחכם, שאפילו מה שראית בכל הגלגולים שלך, בכל הגופות שהיית, בגלגולים שעברו, הכל מוקלט. זאת אומרת, אם אני עכשיו מאפנט אותך, אני יכול להחזיר אותך לחיים הקודמים שלך, שהיית בן 20, שחיית, לא יודע, במרוקו, בעיראק, לא יודע איפה, ואני עובר איתך יום יום, שעה שעה, ברוורס, זה נקרא רגרסיה, ואתה מדבר איתי בשפה זרה שעכשיו אתה בכלל לא מכיר, אני חודר לתוך התת מודע שלך, ואתה מתחיל לדבר כצרפתי, או כערבי, או כפרסי, כל אחד לפי איפה שהוא חי בגלגול שעבר, וכל צפצוף קטן ברחוב, הכל מוקלט. ואני שואל אותך, מה אתה שומע עכשיו? זה לפני 120 שנה. אני שומע עכשיו את המוכר הוותיכים בשוק, צועק רק היום על הסכין. מה עוד אתה רואה? הסוס שלי עושה פה רעש. איך זה? זה לפני 120 שנה. זה עכשיו בשידור ישיר. הנשמה חוזר, זה מנהרת הזמן. הנשמה חוזרת בזמן לאותו שנייה שהיה לפני 120 שנה, לפי מה שאתה מצווה עליה. זה אתה חודר לתוך התת מודע. אתה מבטל את המודע. המודע שולט בתת מודע. מדחיק אותו, משתיק אותו. המודע זה כל מה שאתה עושה כל רגע. אבל שחסר לך אינפורמציה, אז המודע שולף אותו מהתת מודע. זה כמו במחשב שיש לך סטורג'. שם אתה מאחסן את הדברים. אחרי 10 שנים אתה צריך איזה מסמך. מה אתה עושה? בא לתיבת חיפוש, שם רישיון נהיגה שנת 2000. יש לך תיקייה כזאת. ייקח לך 7 שעות לחפש את זה לבד. לעבור על כל התיקיות. אתה שם את זה בחיפוש, שולף לך את זה. ככה המוח עובד. אתה חושב על משהו, המוח מתחיל לסרוק. זה מדהים. לכן, כל מה שאתה מכניס במוח, כל מה שאתה רואה שהתורה אמרה שאסור לראות, עבודה זרה שאסור להסתכל, ואסור גם להסתכל בפנים של אנשים רשעים. אסור להסתכל בפנים של אביגדור ליברמן, אסור להסתכל בפנים של בנט, אסור להסתכל בפנים של יאיר לפיד. כן, אסור להסתכל בפרצופים של האנשים האלה. אסור להסתכל בפלסטינאים המחבלים האלה שיושבים בכנסת, טיבי וחבריהם. אסור להסתכל בפרצוף שלהם. למה? כל פעם שאתה מסתכל בפרצוף שלהם, נהיה קשר בין הנשמה שלך לשלהם. ואתה שואב מהם את הרע. והם משפיעים עליך. וגם אם אתה נגעל מאיך שהם מדברים, ואתה נגעל מהשקרים שלהם. למשל, אני לא יכול להסתכל על בנט. למה? אני מאוד ימני, והוא אמור להיות ימני. אני אמור הייתי לאהוד אותו. אני לא מסוגל להסתכל עליו. למה אני לא מסוגל להסתכל עליו? בדיוק, כי הוא נוכל חסר עמוד שדרה. הוא בשביל עצמו ימכור את כל המדינה וישרוף את כולנו. ובשביל להיות ראש ממשלה, הוא מוכן עכשיו לעשות ממשלה עם הערבים שקוראים להשמדת מדינת ישראל. הוא מוכן עכשיו לשבת עם אלה שהוא, והוא עד עמד ואמר, אני חותם, לעולם אני לא אלך עם השמאל. הנה, אתם יכולים להיות רגועים. אבל גם ביבי עושה את זה, גם ביבי עושה... אני לא אמרתי שביבי צדיק. ההבדל בינו לבין ביבי... אבל ביבי עושה את זה עם הדתיים ביחד. ההבדל בינו לבין ביבי זה שביבי לפחות, עם כל הרע שהוא עשה, גם עשה טוב. הוא עוד לא עשה שום דבר טוב בקריירה שלו. שהוא יעשה, נדבר. בינתיים זה לא רק הוא, זה כל האחרים, הם כולם צבועים. פעם הולכים עם זה, פעם... כל אחד הולך לפי מה שטוב לו. מי שמנהיג את העם צריך לעניין אותו מה טוב לעם, לא מה טוב לו, מה טוב לעם. ברגע שהפוליטיקאי אכפת לו רק מעצמו, רק מהתפקיד שלו ומהתואר שלו ומהכספים שלו ומהקשרים שלו, ומוכן למכור את העם לשונאי ישראל, ושישבו כאן בממשלה הומואים ופלסטינאים שונאי ישראל, ושמאלנים, והמטורללת ההיא שמדברת בלשון נקבה שסבא שלה עזר לנאצים לקבור יהודים, כל הטיפוסים האלה, ובנט מתחבר איתם, אי אפשר להסתכל בפרצוף שלו, גמרנו, נגמר. שלא לדבר על זה שהוא הלך עם לפיד לפני כמה שנים ושרף את כל הישיבות,
וגרם לביטול תורה הכי גדול יותר מתקופת היוונים. הוא עשה קואליציה עם לפיד, שונא ישראל, ועזר לו להשמיד כאן את כל הישיבות. חצי מהישיבות איבדו את האברכים, סגרו, ביטלו להם כספים. התורה קיבלה מכה אנושה בגללו. מיליארד שנה בגיהנום עוד לא יגמור, בנט. זה אחד האנשים הכי רשעים בארץ, לא להתפעל מהכיפה, הכיפונת הקטנה שלו. צריכים לדעת מה דעת התורה. הוא ועוד הרבה אנשים כמוהו, אסור להסתכל בפרצוף שלהם. יש אנשים אחרים שהם גם כן עושים עבירות, אבל אין להם אידיאולוגיה של כאלה שונאי ישראל. כשאתה מסתכל בפנים של שמאלנים, מיד הנשמה שלך נפגעת. אסור להסתכל בפנים שלהם. הם כולם ערב רב. הגאון מווילנה לפני 200 שנה אמר שהמלחמה האחרונה לפני ביאת משיח תהיה בערב רב שיהיה בשיאו. לא היה מעולם כזו התחזקות של הערב רב לפני הסוף. למה הדבר דומה? כמו אדם שנייה לפני שהוא מת עושה הרבה רעש וצלצולים, אבל כולם מבינים עוד שנייה הוא מת. ראיתם פרה ששחטו אותה איך היא משתוללת? מריץ, קופצת, מזיזת הידיים, רגליים, מתהפכת. אבל מי שעכשיו רואה אותה אומר, וואו, איזה הבדאי, הפרה הזאת, תראה מה זה, זה משתוללת, עוד מה תכניס לנו מכה, תהרוג אותנו. אבל מי שחכם רואה את כל אדם על הרצפה, הוא מבין שזה עוד דקה, היא נופלת ונגמר הסיפור. זה מה שהם יעשו לפני ביאת משיח. שימו לב, מי האוהב הכי גדול שלהם? תורת ישראל. אז התחלתי לספר לכם, מי שסיפר לי היום בדיחה עצובה. יאיר לפיד הלך לפגוש את האפיפיור. נכנס לוותיקן, האפיפיור הושיב אותו בשולחן, יאיר לפיד הוריד את הראש, לא הסתכל בפניו. אז האפיפיור אומר לו, מיסטר לפיד, יש איזה בעיה? הוא ככה נשאר עם הראש, שומר, איך אומרים, שומר על העיניים. אומר לו האפיפיור, אני מבין, הצלב עם יושקה, תלוי לו על הצוואר. הוא אומר, אין לי בעיה, אני מוכן מפאת הכבוד להורי. הוא אומר, לא, זה לא הצלב, זה הכיפה. הכיפה שלוקה, יש לה אפיפיור כיפה אדומה. הצלב לא מפריע לו, מה מפריע לו? הכיפה. הבדיחה הזאת היא 100% אמת. הם שונאים את תורת ישראל יותר מאת החמאס, יותר מאת איראן. הם מוכנים שאיראן יורידו עלינו אטום, העיקר שביבי והחרדים ילכו לפח. זוכרים את ליברמן מה הוא אמר? נזרוק אותם במריצות לפח? זה לא איזה קלישה, זה ככה הוא סובר. תדעו לכם דבר אחד, מה שאני אומר לכם, אתם לא חייבים להאמין, לא חשוב. אבל אני אומר לכם, בסוף תראו שצדקתי. אם עכשיו היית בא לליברמן, אומר לי, יש כאן שתי כפתורים, ירוק ואדום. אם אתה לוחץ על הירוק, כל החרדים נשארים במדינה, חיים, נושמים, לומדים תורה, בתי כנסיות, וכל הבלגן הקבוע. ואם אתה לוחץ על האדום, 1.5 מיליון חרדים, ילדים, נשים וטף, כולם נעלמים ברגע מן העולם. כולם מתים. ליברמן, היה תקופה שליברמן היה עם החרדים. היו ביחד, היה תקופה שהם עבדו ביחד. תכף אני אסביר לך. אתה צודק, מה שאתה אומר זה באמת תעלומה, אבל תכף אני אסביר לך גם למה. עכשיו, מה אתם אומרים? מי חושב שליברמן ילחץ על הירוק וישאיר את החרדים? ומי חושב שהוא ילחץ על האדום וימחק אותם ברגע 1.5 מיליון חרדים שילכו, ימותו על המקום? לי אין צל של ספק, אפילו קלוש, שהוא בשנייה לוחץ על האדום בלי היסוס בכלל. בלי היסוס! מי חושב על האדום? האדום, 100% אדום. למשל, אם היית בא לבנט, בנט לא היה לוחץ על האדום. יאיר לפיד לא היה לוחץ על האדום. עם כל השנאה שלו לחרדים, לא היה לוחץ. אני אומר לך, לפיד לא היה לוחץ. לא היה לוחץ. אבל ליברמן היה עם שני ידיים לוחץ. אם ראיתם את התעמולה שהוא עשה ברוסית, מילה במילה היטלר. מילה במילה. הוא למד את מה שהנאצים היו אומרים, ועשה ברוסית, והביאו מתרגמים רוסיים שיסבירו לחילונים פה, לישראלים, מה הם אומרים בתשדירי שירות שלהם. מראים כאלה יהודים, מכוערים, עם אף, הם לוקחים לכם את הכספים, הם שודדים אתכם, הם שולטים פה בכל. מילה במילה, הראו סרטונים של נאצים, ואיך הם לקחו מילה במילה, ו400,000 רוסים גויים פה, שגם ככה הם לא כאלה אוהבי ישראל, שהם באים מזרע עמלק הרבה מהם, והציסו אותם, ונהיה פה שנאה נגד החרדים, והרבה חילונים רגילים מסורתיים שהסבא שלהם היה רב, וזה גם נפלו יחד איתם.
גם הרבה מצביעים מרץ. בואו נעשה חשבון. לפיד, גנץ, מרץ, שר, ואיך קוראים לו? ליברמן, עבודה, כל אלה, זה קרוב לשלושה מיליון איש. שונא השם, פה במדינה. גנץ מתפלל. איך אומרים, עוד מתפלל כזה ועבדנו. כן, עושה לי טובה. הוא אומר שתל אביב פתוחה בשבת. כן, ודאי. בקיצור, רבותיי. יש לי שאלה, ליברמן יהודי? יכול להיות שכן, אבל הוא בטוח ערב רב. זה בטוח. ואני אגיד לך יתרה מזאת, אני דעתי שהוא מרגל רוסי. כבר לפני 20 שנה כבר סברתי ככה. ליברמן קיבל העברות מיליוני דולרים לחשבון שלו. זה מופיע פה בחקירות, זה כבר פורסם בעיתונים. מקפריסין 3 מיליון, אני יודע, מולדובה, לא יודע. זורמים לו מיליונים לחשבון. מה הוא עושה פה? הוא יושב פה במדינה, הוא לא עושה כלום. נכנסים לו מיליונים שהרוסים מעבירים לו בכל מיני דרכים. הוא יושב בחקירה, החוקר הישראלי מנסה לתפוס את כל השחיתויות שלו. הוא צוחק לו בפנים, הוא שואל אותו שאלות, מתעלם ממנו. עזוב, אל תבזבז לי את הזמן. שאלת את זה כבר, תעבור הלאה. הוא לא עונה על השאלות בכלל, למה פוטין זה הגב שלו? הוא לא מפחד מאף אחד. שום דבר, אתה לא יכול לעשות שום דבר. פוטין או שיחה אחת, תרדו ממנו. את כל התיק שלו העבירו לאישה הזאת. היא מקבלת עכשיו 10 שנים. קירשנבוים, איך קוראים לה? היא הייתה יד ימינו. לא נוגעים בו. הוא צוחק על כולם, מכנה איפה שרוצה, מכנה על המדרכה, תיתן לו רפורט, הוא לא משלם, עושה מה שבא לו. הוא היה שר הביטחון, הוא יודע את כל המרגלים. הוא יודע את כל הסודות, אין לי צל של ספק שהוא מילא את הרוסים בכל האינפורמציה. הכל הם יודעים עלינו, יודעים את כל סוכני המוסד, הכל ממנו. הוא לא מקבל סתם מיליוני דולרים, לי אין בזה ספק. אבל אין מה לעשות, ככה הקדוש ברוך הוא מעניש אותנו. כתוב בחז"ל, עבדים משלו בנו פורק אין מידם. עבדים, זבל, הזבל האנושי הכי גדול שולטים בנו, וידינו כבולות, פורק אין מידם, אין לנו מה לעשות. והיו עיניך משוגעות ממראה עיניך, זה אחד הכללות בתורה. אם לא תשמעו בקולי, אני אשים אתכם ביד של האנשים הכי שפלים בעולם. תראה, הפלסטינאים, יש הרבה עמים ערבים. יש הבדל ענק בין הערבים בעולם לבין הערבים הפלסטינאים. דבר מאוד מעניין. פלסטינאים זה אוסף של ערבים שבאו מכל מיני מדינות. לא היה הרי עם כזה, עד שנת 1964. למה? אבל היה פלישתים. פלישתים זה עם אחר, זה לא שייך לערבים. זה משהו אחר, זה לא שייך לערבים. אין אותם היום, הם נעלמו מן העולם. חילי הכבוד דואג, גם לא צריך לקרוא להם פלסטינאים, הם בכלל לא עם. לא עם, לא היה להם עם, אין להם היסטוריה, לא היה להם דגל, לא היה להם כלום. אבל מה? התקבצו ערבים אל מסרי, סעודי, מכל מיני מדינות, באו לפה, חיו פה, היה ביצרות, לא היה פה כלום. והם עשו תרגיל גדול. הבריטים קראו לארץ פלסטינה, בגלל שפעם גרו פה הפלישתים. מה עשו הפלסטינאים? תרגיל מבריק. החליטו לקרוא לעצמם פלסטיין, פלסטינאים. רק מה הבעיה? שהערבים לא יודעים להגיד פה. בא. בא. ביצה, תן לי ביצה, ובכית קולה. אתה מכיר את הבדיחה? בכית, אני לא בכיתי אדוני, בכית! בסוף הוא אומר, בכית קולה. אתה מכיר את הבדיחה? הם לא יודעים להגיד פה. איך עם נקרא פלסטינאים שבאלף בית שלהם אין פי? תחשוב שיש כזה מילה ישראל, והישראלים לא יודעים, לא יודעים להגיד סע. אין להם סע באלף בית. איך קוראים להם ישראל אם הם לא יודעים להגיד צרה? מה הם יגידו, ישראל? אתה מבין את הבלוף? ראית את החברת כנסת שהייתה חוטובלי, שהיא עמדה בכנסת? יש לי כאן את הספר ההיסטוריה של העם הפלסטיני. תראו איזה ספר. פתחה כולו דפים ריקים מול הערבים בפנים. כל העולם יודע את הבלוף הזה. זה לא איזה חידוש. וכולם משתפים פעולה עם הבלוף הזה. פלסטינאים, גזלתם להם, תעשו, תתנו להם, ירושלים זה בירת פלסטין. כל העולם האנטישמי נוח לו שיש בתוכנו סרטן. ואנחנו צריכים להתחנן לאמריקאים ולרוסים ולאום וזה, אל תשימו אותנו בסנקציות, אבל אנחנו שכחנו שכל זה השם עושה לנו.
מי שם אותם פה? השם. מי נתן להם כוח? השם. מי גורם שכל העולם תומך בהם? השם. פעם אחת השם אמר, בואו ניתן לכם הקלה, נראה איך תתנהגו. הביא את טראמפ. זרק אותם לפח, חתך להם את כל התקציבים, לא דיבר איתם 4 שנים. התנהג אליהם כמו כלבים בשוק אפילו, לא הסתכל עליהם בכלל. סגר להם את הסוכנות במנהטן, היה להם סוכנות כמו שגרירות, סגר להם את זה. הוא היה אמתם. מישהו פה בעם עשה תשובה, אמר ריבונו של עולם, איזה אבא יש לנו בשמיים, תראה איך עוזרים לנו, תראה. הרוב נלחמו. שום דבר. נלחמים כרגיל בדעת. השם אמר, אוקיי, אתם לא מעריכים כלום, בואו עכשיו אני אביא לכם את סליפי ג'ו, ובואו נראה מה יהיה. דבר הראשון, איך שהתיישב בכיסא, פתח את גבולות ארצות הברית למוסלמים מכל המדינות. טראמפ לא נתן לאף אחד להיכנס לאמריקה. הם לא יכולים לבוא לביקור. 7 מדינות לא יכולים להיכנס לאמריקה. אתה מהמדינה עיראק, אתה לא נכנס. אתה מסודן, אתה לא נכנס. אין כניסה לאמריקה. לא סטודנטים, לא כלום. לא הומני, שום דבר. תמותו במדינה שלכם, אל תבלבלו לנו את המוח. מה הטיפש הזה עשה? ביטל את כל הסגרים. כולם יכולים להיכנס חופשי בשנייה. ואלה שכבר היו מיועדים לגירוש, ביטל את כל הגירושים. הוא הולך להביא מיליוני מוסלמים לאמריקה, לעשות את אמריקה כמו צרפת, ולגמור עליה סופית. והדבר השני שעשה, חידש לפלסטינאים את כל התקציבים וביטל את כל הסנקציות נגדם. והדבר השלישי שהוא עושה עכשיו, מחזיר את איראן לעניינים ונותן להם הטבות, ועוד מעט הוא ייתן להם עוד כספים כמו חוסיין אובמה, וכל זה הקדוש ברוך הוא עושה. לא טראמפ עשה שום דבר, ולא סליפי ג'ו עושה שום דבר, ולא אובמה עושה שום דבר, ולא ביבי עושה שום דבר. זה הכל אחיזת עיניים. מי שולט בעולם? אך ורק הקדוש ברוך הוא. ועכשיו הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לנו סוכריה, נותן לביבי איזה רעיון, מתקשר להוא, תביא חיסונים, זה מציל את המדינה. מה עושים העם? זורקים אותו מהתפקיד. למה? ישן כמה סיגרים על חשבון האוליגרכים. בסדר, זה לא בסדר, זה שחיתות, אין ספק. אבל זה הרע במיעוטו. אני לא חסיד שלו, מעולם לא הצבעתי לו. ואני רק אומר, הוא הרע במיעוטו. הוא היחיד שיודע לדבר אנגלית כמו בן אדם. אחרים ילכו, גנץ הזה ילך לדבר באום, העולם יתגלגל מצחוק, 2 משפטים הוא לא יכול להגיד. לפיד, הבור ועם הארץ הזה בגרות אין לו. ליברמן עברית גם לא יודע, שלא לדבר על אנגלית. אחד יותר ליצן מהשני, מי יכול לרשת אותו? זה נורא והיום, איזה עם מטומטם. העיקר רק לא ביבי, למה? קיבל סיגרים, טיול ביחטה. הוא קיבל איזה מישהו שחבר קרוב שלו. בוא נגיד שהוא פשע, בסדר? לא ניכנס עכשיו לסוגיה. לא יודעים את הפרטים. בוא נגיד שהוא פשע. הפשעים של ליברמן פי 1,000 יותר גדולים. אז מה האלטרנטיבה? לפיד הוא משהו קצת יותר... לפיד הוא החבר כנסת עם הטיולים לחוץ לארץ הכי הרבה מכולם אי פעם בהיסטוריה על חשבון המדינה. כל שבועיים הוא בחוץ לארץ על חשבונכם. זה הרבה יותר שחיתות מלקבל כמה סיגרים. אז למה הוא אלטרנטיבה? לא הבנתי. הבנת? המציאות היא שהעם פה משהו השתבש אצלו בראש. אתה רואה בן אדם עזר למדינה, עשה הסכמי שלום, המדינה מסגשגת, הייטק. המדינה היה לה קופה עשירה מאוד לפני הקורונה. המדינה הייתה במצב טוב, הכי טוב שהיה פעם. הוא הביא את המדינה להישגים, נכון? הוא עשה גם מלא שטויות. אבל אין אדם שעושה טוב ולא יעשה רע, אין כזה דבר, אפילו הצדיקים בתורה כתוב שבע יפול צדיק וקם. אין מציאות שתעשה הכל טוב, צריכים להסתכל על התמונה הכוללת. בסופו של דבר הוא הרע במיעוטו. אם אתה לא רוצה להגיד שהוא טוב, אתה חייב להסכים שהוא הרע במיעוטו. אבל העם פה שוטה, 3 מיליון שנלחמים ביום ולילה, בי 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 בי, זה כל מה שמעניין אותם. אתה יודע מה יקרה שהליצן הזה ייקח את המקום שלו? איזה חורבן יהיה פה? אתה יודע מה יקרה פה למדינה? תאר לך שאחד מהליצנים האלה יהיה ראש ממשלה. זה הסוף שלנו. אני מקווה שלא יצליחו להרכיב ממשלה, יהיה עוד בחירות 700 פעם. כל עוד הוא שם בתפקיד, איך אומרים, יש מישהו שלפחות יודע מה לעשות. אלה חסרי ניסיון, בחיים שלהם לא שימשו בתפקיד נורמלי. הם יכולים לנהל את הצוות, יהיה חס וחלילה הכרעה על פצצת אטום, הם יכולים לקבל החלטה? מי מהם?
הנה, בנט היה שר ביטחון, משהו אחד חיובי הוא עשה, שום דבר. סתם, הפציצו כמה בניינים ריקים בעזה, אנחנו נגיב. היינו כבר בסרט הזה. אבל רבותה, העיקר מכל מה שאני אומר לכם, זה שכל זה הקדוש ברוך הוא עושה לנו. אנחנו נהיינו רשעים, אנחנו נהיינו ליצנים, אנחנו כפויי טובה לבורא עולם, הוא שם לנו את בנט, שיהיה המנהיג שלנו, שהיום הוא חותם בעיני כל העם, לא תקום ממשלת שמאל לעולם, אני מתחייב, עוברי שבוע, חייבים ממשלת שמאל, ביבי הגיע זמנו ללב, מה זה שבוע, מתי? חתימה בשידור ישיר? מה הולך פה? אין גוי אחד בעולם שהיה עושה כזה דבר ליצנות מעצמו. אלא מה? זה אנחנו. ככה אנחנו עם בורא עולם, אז הביא לנו את הליצן הרשע הזה. בגלל שאנחנו עושים להשם ככה כל דקה בחיים שלנו. אתם מכירים את הסיפור? אחד אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני חייב חנייה לפני 9. יש לי פגישה גורלית. אני חייב חנייה. אם אתה רוצה לי חנייה, אני מתחייב להניח תפילין כל יום. לא עברה שנייה, מישהו יוצא... בסדר, הסתדרתי. זה אנחנו. כמה מאיתנו שיש להם צרה, באים לבית כנסת, פללים, אפילו בוכים. בואו שולם, תציל אותי מזה. בבקשה, אני לא רוצה ללכת לבית סוהר, אני לא רוצה ללכת לניתוחים, שהבדיקות יגיעו נקי. כל יום אני מקבל 700 תחנונים כאלה מאנשים. אחי, אחותי, אבא שלי, גילו לו, גילו לה. וואו, וואו, מה הולך? מה הולך? פחד פחדים, איזה גזרות יש על אנשים. איך שהבעיה נפטרת, חוזרים לסורם. לא עברה דקה. בונו של עולם, אדם עוד לא התקרר. חזר ישר. איך? איך אתה לא פוחד? מה השם כמעט לקח אותך. אתה יודע איך עברתי את הקורונה קשה, נחנקתי, עוד שנייה הייתי מת. נו, ומה למדת מזה? להיות עוד יותר שמאלני. זה מה שהוא למד. לסיכום, לסיכום. לסיכום רבותיי, כל אחד ואחד מכם בידו להציל את נשמתו. אם אין אני לי מי לי. איך עושים את זה? שלב א', מתחברים לדרשות כל היום. כל היום, באוטו, בבית, במשרד, בין לבין, יש לך חנות, עד שקליינט יבוא, כל זה, יש כאן מעל 1,000 דרשות שלי. זה, USB, אתה מחבר אותו באוטו, במחשב, בפלזמה, איפה שאתה רוצה. וכל היום מתנגנים לך דרשות, שבת, תפילין, כשרות, צניעות, טהרת משפחה, תכלית החיים, איך מתקנים את הנפש, איך מתקנים את המידות, איך מגדלים ילדים. אין דבר בעולם שאין פה. זהו, יש כאן 64 גיגה בייט. שנה שלמה מהבוקר עד הלילה זה לא ייגמר, לרוב שיש פה דרשות. וזה משנה לך את כל החיים. כי כשאתה מחובר לתורה, פתאום אתה רואה שהלבוש שלך משתנה, התסרוקת שלך משתנה, היחס שלך לאשתך, היחס שלה אליך, היחס שלך לילדים שלך, היחס שלך לפועלים שלך. פתאום הביזנס כפול רווחי. כולך משתנה. אני, היה לי מקרה מדהים. אני קיבלתי אימייל מאיזו אישה טייקונית בוול סטריט, גויה. יש לה הדג' פאנד שווה 300 מיליון דולר. אישה, גויה! היא אומרת שהיא הלכה לפיצה, יש שם כושר פיצה בוול סטריט. היא ירדה לקנות פיצה, גויה. מישהו שם שם דיסקים שלי, באנגלית. איזה דיסק? מסילת ישרים. Path to the Just, באנגלית. היא, Path to the Just? מעניין מה זה. שמה באוטו, התחילה לשמוע, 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 זה איזה 30 שעות, הדיסק. שמעה את כל הסדרה. כתבה לי אימייל, שמרתי אותו, צריך לשים אותו במסגרת על הקיר. היא אומרת, אני בעלת חברת כך וכך וזה, וטוב, יש לי עשרות עובדים במשרד, ואני מודה שהייתי אישה, איך אומרים, קשוחה ביותר, במילים אחרות מכשפה לא קטנה היא הייתה. והעובדים שלה לא סבלו אותה, והתחילה לשמוע את הסדרה הזאת, הגויה. אחר כך היא באה, היא אומרת, אחד העובדים שלי אמר לה, תגידי, את בריאה? חשבו שאולי יש לה את המחלה, איזה משהו, היא עומדת למות, כי היא השתנתה 180 מעלות. היא כבר לא מבזה אף אחד, לא צועקת, לא... נהייתה בן אדם חדש. תקנה את עצמה, הגויה.
אחד שאל אותה, אחד המנהלים, תגידי, everything is okay with you, את מרגישה טוב וזה, אין לך איזה מחלה, את חס וחלילה לא נלחמת על חייך. היא אמרה, לא, אני בריאה, למה אתה שואל? אומר, אנחנו הרבה שנים איתך פה, מעולם לא ראינו אותך רגועה ככה ומתנהגת יפה. היא אומרת, הכפלתי את הרווחים של הביזנס. פתאום הבנתי כמה נזק עשיתי לביזנס וזה שהייתי מגעילה לפועלים ולעובדים. באיך שאתה מתנהג, אתה גוזר על עצמך מיליון גזרות לפעמים. יש מקומות שונאים אותך, איך שאתה בא ישר, חושבים איך להפריע לך. למה? ההתנהגות שלך. לעומת זאת, מי שאוהבים אותו, רצים ורבים מי יעזור לו. לא, עזוב, אני אעשה, אני אקח אותך, אני אסיע אותך. לא, בסדר, יש לי מי, לא, אני רוצה. איך שאתה משדר, ככה חוזר, זה העולם זה ככה. אבל אני אומר, כל אחד פה בידו להשתנות, ואי אפשר להשתנות בלי תורה. אין, שום דבר לא ישנה אותך. שום דבר לא ירגיע אותך, שום דבר לא ייקח ממך את הכעס ואת המרירות ואת העצבים ואת הרמאות שיש בך ואת החוסר יושר ואת העצלות שלך ואת התאוות חומר שלך ואת כל האי נאמנות שלך ואת הכפיות טובה שיש בך. אף אחד לא יוציא את זה ממך, רק התורה יכולה להציל אותך. לכן בעדיפות ראשונה אין דבר יותר חשוב מלהיות מקושרים לתורה. עכשיו, הדבר הכי טוב זה להיכנס לישיבה ולשבת ללמוד כל היום תורה. אז אתה גודל מהר מאוד להיות מישהו קדוש וצח. כיוון שאני ברור לי שלא, אתם לא הולכים לעשות את זה כל כך מהר, אז אני אומר לפחות תהיה מחובר, או שתקרא ספרים, זה הספר הזה, שני אלה. גם זה וגם זה. זה, אין אחד שיקרא אותו ויכול להישאר כופר, אין כזה דבר. זה לא משאיר לך שום ספק. כל ההוכחות, אחת אחרי השנייה, אין לך מה לענות. וזה גם כן מלא הוכחות, ויש פה גם מוסר, תכלית החיים, והשקפה יהודית, וסיפורים מהחיים שאי אפשר להאמין, דברים שקרו איתי במשך השנים, ניסים כאלה שחלק מהם הם לא פחות מציאת מצרים. ניסים שהשם עשה של אחד למיליארד, ולא פעם ולא פעמיים ולא 10 ולא 20, ניסים של אחד למיליארד. ואם אתם מתפלאים על מה אני מדבר, נסיים בסיפור אחד מהם. שתזכרו את הסיפור הזה. אני הייתי צריך לפני כמה שנים להגיע לאנגליה, מיום חמישי הטיסה שלי מניו יורק, נוחת ביום שישי בבוקר באנגליה, ונשאר עד יום שני או ראשון, עד אחרי שבת. באנגליה זה מעוז השמאלנים. כולם שם שמאלנים, ליברלים, תומכי תועבה, תומכי פלסטינאים, אפילו הדתיים שביניהם הרבה מקולקלים. לכן, כשבא אדם כמוני למעוז של שמאלנים, אני לא צריך לספר לכם איך הם בוערים באש, כן? אז מיד התחילו הרפורמים והשמאלנים וההומואים וכל שאר האנשים המיוחדים, ביניהם ברשתות החברתיות, אסור לתת לו להיכנס לאנגליה, זה רדיקל, זה פשיסט, כל מיני, יש להם ביטויים. כל מי שאומר משהו שלא מתאים להם, חייבים לסתום לו את הפה. אבל אם מישהו סותם להם את הפה, חופש הדיבור, אסור לך לגעת בי, תראו את הצביעות שלהם. קיצור, הם עושים מאומות, התקשרו, היה לי 4 דרשות מתוכננות לשבתון הזה, ב4 בתי כנסת באותו אזור. מתקשרים לאיזה בית כנסת אחד לרב או לגבי שם, מאיימים עליו. אם תיתנו לו לדבר, אנחנו נבוא, נפוצץ שם את המקום, נעשה הפגנות, נביא טלוויזיה. מפחידים אותו. מה אני עכשיו רוצה את הכאב ראש הזה? ככה הם עובדים, הרשעים האלה. בקיצור, הם איימו על כל 4 מקומות, אחד נשבר. הודיע למארגן, אני לא רוצה כאב ראש פה וזה, תגיד לרב מזרחי מכילה. אני לא רוצה עכשיו מאומות פה, הפגנות, טלוויזיה, עזוב אותי. טוב, אמר לי 3 גם כן טוב. אמרתי לו, בסדר. לאט לאט נערה שם, עוד אנשים שמעו, פתאום קפץ ל8 דרשות. עוד מקום, ועוד מקום, ועוד מקום. אמרתי, איך זה יכול להיות? אמר לי, כן, הוא רוצה והוא רוצה. ואלה שביטלו, ראו שכולם לא ביטלו ועוד אחרים הוסיפו, ביקשו מכילה ושאלו אם נשאר לי זמן לדבר שם. הוא אמר להם, יום ראשון. מה יום ראשון? בבוקר.
אפשר לעשות ברקפסט בבית כנסת, להזמין את כל הקהילה. לא רק עשו ברקפסט, גם שילמו לי על כל ה-4,000 דיסקים. הבן של הרב בא, אומר לי, כמה על כל הדיסקים? אמרתי לו, כך וכך, אני יכול לממן את הכל. אמרתי לו, בשמחה, שומעים? שמעו טוב. עכשיו אני נוסע לשדה התעופה, יום חמישי בערב, פקקים כאלה, אי אפשר לזוז מילימטר. לא יכול להתקדם. עכשיו אני אומר לעצמי, אני מפספס את הטיסה, זהו, אחרי כל השבועיים רעש ומלחמות. תאר לך, אני לא מגיע, איזה בושות. יש לך עונש יותר גדול מזה? הם ירקדו ברחובות, כל המתואבים האלה. אני אומר, ריבונו של עולם, מה זה? אחרי כל זה תעשה לנו כזה פדיחה. מה אני אעשה? אני לא מצליח לי. עכשיו בדרך כלל אני מכנה את האוטו בחנייה, לוקח רכבת, מגיע לטרמינל, אמרתי, עזוב, שכח רכבת, אני מכנה את האוטו מול הטרמינל, משלם 60 דולר ליום, לא אכפת לי, 400 דולר חנייה, העיקר להספיק. אבל אני לא מתקדם. אמרתי, טוב, גם זה אני לא מספיק. פתאום אני מתקשר לאנגלי שמארגן, אני אומר לו, תשמע, אני לא מצליח להגיע לטיסה, לא יודע מה, הכל חסום. אומר לי, או, שכחתי להגיד לך, שינו לך את הטיסה. ביטלו את הטיסה שלך ושמו אותך על טיסה אחרת. אני אמרתי, וואו, אולי הרווחתי עוד שעה. איזה טיסה? אומר לי חצי שעה קודם. קודם, לא אחור. לא. אמרתי, מה? אז גמרנו, אני אסתובב, אחזור הביתה, אין מה לנסוע בכלל. ואין עוד טיסות, זהו, זה רק הטיסה הזאת, British Airways. אם לא, אתה כבר תגיע בתוך שבת, טיסות אחרות. מאין יבוא עזרה? אני אמרתי, טוב, אני חייב לעשות השתדלות. בדרך הטבע אין שום סיכוי שאני מספיק לטיסה, אני עושה מה שצריך. הגעתי, הלכה הטיסה, ריבונו של עולם, זה כבר בידיים שלך, זה לא בידי. אני מגיע לטרמינל, חונה ממול, יש לי שתי מזוודות, 4,000 דיסקים, ועוד הדברים שלי, והבגדים, והכל, ואני רץ כמו משוגע. אני נכנס לטרמינל, 50 איש עומדים בתור, עם המזוודות. זה עוד שעה המתנה. והטיסה יוצאת עוד חצי שעה, ואני עוד לא עברתי בביטחון. יש פה לפחות שעה המתנה. 50 איש עומדים, ויש שתי פקידים. אין סיכוי, מה אני אעשה עכשיו? אני חושב לעצמי, אולי אני אזרוק את המזוודות פה, כפרת אבונות, 4,000 דולר, יוריד את השם שלי, ישיר אותם פה, ויבוא לאנגליה בלי דיסקים. אחר כך אני אומר, כל העבודה זה רק הדיסקים. מה, הדרשה שעה פה, דרשה שעה שם, מה הם כבר יעשו? הדרשות זה רק לעורר את הבן אדם, להתחיל לשמוע דרשות. ברגע שהוא מתחיל דיסקים או הדיסקונקי, הוא בפנים כבר, הוא מתחיל להשתנות. זה השיטת עבודה. אז מה יש לי לנסוע בלי דיסקים? סתם, זה לטחון מים. וגם אין לי לב. מה, אנשים תרמו את זה? מה, אני חושב לזרוק 4,000 דולר לפח? מה אני עושה? מאין יבוא עזרי? מאחורי יש מעליות. אני עומד עם הגב למעלית. שומע את המעלית נפתחת. תראו, עכשיו יש לך אלפים, זה JFK, קנדי איירפורט, אחד השדות תעופה הכי עמוסים בעולם. מיליון איש הולכים שם. כל כך הרבה אנשים. יוצא משם שוטר גוי, עם מדים והשם שלו פה. הגיל קטן, שפם, יוצא, אני עוד לא ראיתי אותו, הוא יוצא מאחוריי, הוא קלט אותי מהצד, תופס לי את הכתף, רבי! מסתובב, רואה עכשיו גוי, איזה שם איטלקי היה לו. אני אומר לו, היי, לאן אתה, לאן פניך מועדות? Where are you heading to? אומר לי. אני אומר לו, הייתי צריך לעלות על טיסה ללונדון, עוד חצי שעה יוצא טיסה, ותראה מה הולך פה. אני צריך להכניס את המזוודות, ואין לי שום סיכוי להגיע לטיסה. לא יודע מה לעשות. עשה לי כאן, רבי, בשביל מה יש לך אותי? התחלתי לראות, זה לא יכול להיות שזה קורה פה. אומר לי, בשביל מה יש לך אותי? Follow me, בוא אחריי. אני הולך אחריו, פתח את החבלים, הכניס אותי מהצד, בא לאיזה הודי אחד שהיה שם עובד בעברית לשאול. תעשה לו בבקשה בורדינג פאס, תכניס את המזוודות. כל מזוודה הייתי צריך לשלם עליה 500 דולר עודף משקל. אתם יודעים מה זה 2,000 דיסקים בתוך מזוודה? אי אפשר להרים את זה שלושה אנשים, רוב שזה כבד. מזל יש לזה גלגלי, עזרתי לו את המשקל, נשבר המשקל. ורוב המשקל, כבר הייתי
על דעת לשלם מאות דולרים תוספת. לא הסתכל על המשקל. הוא כבר הבין שזה איזה מקרה חירום, צ'יק צ'ק התביס לי כרטיס, אומר לי שציים איתו, אני מחכה לך שם. איפה? שם, שם. איפה שנכנסים הראשי ממשלה. לא עובר עם כולם בתור, בסקיוריטי. אני מחכה לך שם. זה צ'יק צ'יק לקח את המזוודות, מביא לי כרטיס, אני הולך איזה 30 מטר, הוא מחכה לי, הכניס אותי שם באיזה צינה, בלי בדידוק, בלי כלום. אני אומר לו, זה לא יכול להיות. זהו, אני פנוי, כבר אני בטרמינל. הוא אומר לו, אני חייב לעשות איתך תמונה. אומר לי, אסור לצלם. זה תוך שדה תעופה, אני שוטר פה, אבל אני רוצה להגיד לך משהו, אומר לי. אומר לי, יש לך מזל גדול. היום, זה היום האחרון שלי בניו יורק. מחר אני כבר עובד באטלנטה, ג'ורג'יה. מעבירים אותי לשם. אמרתי, טוב, תן לי לרשום את השם שלך, כשאני אתחיל את הדרשה שלי באנגליה, אני אספר איזה נס קרה פה, ואיך בזכותך יש את כל הדרשות. נו, אני שואל אתכם עכשיו. במצב כזה נואש, אין שום סיכוי להגיע לטיסה, אפילו אם לא היה תור במזוודות, לא בטוח שוכלה הייתי מספיק. אין כבר, אין, עבדו כל התקוות. מה הסיכוי שיצא גוי שמכיר אותי? איך הוא מכיר אותי עכשיו הגוי הזה? מהאינטרנט. יש לי מלא כאלה גויים. מהרצאות. מהרצאות, שמעו את האימות, שומעים זה. גויים, גויים מחפשים בגוגל נושאים. Life after death. חיים אחר המוות, ישר אני יוצא. יהדות נגד נצרות, ישר אני יוצא. הם לא יכולים לברוח מהפרצוף שלי. באנגלית. באנגלית. כי הדרשות הן מאוד פופולריות, אז גוגל שולף אותם הראשון. אז כל פעם גוי, יש לי איזה זוג סינים שכבר עכשיו מתגיירו, הוא נהיה רב כבר, בהר נוף. הוא בא, הוא היה מיסיונר נוצרי הסיני הזה. הוא ואשתו יושבים עם המחשב, שמו חיפוש רדיפת התענוגות. Striving for pleasure. זוג דתיים נוצרים, מיסיונרים, 14 שנה מנצרים אנשים ברחבי העולם. הם מסינגפור. הוא מכניס רדיפת התענוגות, מה יוצא לו? דרשה שלי. עכשיו הוא מתחיל להקשיב, קיבל הלם. אין להם, והגויים אין כזו תורה. קורא לאשתו, בואי, את חייבת לראות את זה. תוך כדי שהם רואים, הם רואים בצד עימות ביני לבין הכומר. עכשיו הם נוצרים, אנחנו חייבים לראות את זה. שמו את העימות, חרב עליהם עולמם. הם עכשיו פתאום הבינו, 14 שנה הם עבדו כל כך קשה ותרמו מיליונים למה? לעבודה זרה. פתאום הבינו הכל. מיד הוא שלח לי אימייל, אנחנו חייבים להתגייר, תעזור לנו, אנחנו בסינגפור. הבן אדם התחיל לתרום 3,000 דיסקים כל חודש. אומר, תחזיר כמה שיותר יהודים בתשובה. למה? כדי לחפר על השטויות שאנחנו עשינו. שכנענו כל מיני אנשים להיות נוצרים וזה. בקיצור, שלחתי אותם לאוסטרליה לגיור, מכרו את כל העסקים שלהם, עברו לגור כאן בארנוף, הוא נכנס ליחבי דעת, מטר מהבית של הרב עובדיה. כל ירושלים מדברים על הסיני, כל היום עם גמרות, כל היום לומד תורה, אשתו כיסוי ראש, כל הילדים חרדים בישיבות, נולד להם תינוק, איך קראו לו? יוסף. יוסף הונג. אם אתם תראו אותם, תתעלפו איזה צדיקים. הלוואי עלינו. כזו אהבת השם, כזו אהבת התורה. הנה משפחה שכבר איזה שש נפשות, רק מסרטון ביוטיוב. עוד 50 שנה זה כבר יהיה 1,000. נכדים, נינים. 1,000, כבר יהיה 1,000 שומרי מצוות מהסרטון הזה ביוטיוב. מהסרטון הזה פה, אתם יודעים כמה בעלי תשובה יהיו? שיראו עכשיו את הלילה הזה פה, זה זכות של בעל הבית. בעל הבית שאירגן שיעור תורה אצלו, מעלים שעתיים לזה, אנשים לוחצים על זה, יהיה אלפי צפיות, שיתופים. חייב שיהיה בעלי תשובה מזה, אנשים מתעוררים. אתמול היינו בקריית ביאליק, אני רואה בפרצופים של האנשים שישבו שם, זה היה בגן כזה, באיזה בית עם גינה גדולה. אני רואה בפרצופים של האנשים, יושבים עמומים. אתה רואה שהם כבר מערערים, איך אני מתחיל עם התשובה? למה? רוב העם הם חילונים לא מרוע. זה פשוט מחוסר ידע. הם בחיים לא למדו תורה, הם לא היו בישיבות, הם לא קיבלו את הבסיס. למשל, כמה חילונים יודעים שאין דבר יותר קל בחיים מלהוכיח שהתורה היא מבורא עולם?
אין שום דבר יותר קל מזה. אין דבר יותר קל מזה. זה כל כך קל וברור שזה לא משאיר אפילו גרגיר של ספק. אצלנו ביהדות אין אמונה בבורא עולם. אין אמונה בתורה. יש ידיעה. התורה לא אומרת להאמין, התורה אומרת לדעת. וידעתם כי אני השם. למען דעת כל עמי הארץ כי אני השם. וידעת היום והשבותי לבביך כי השם הוא האלוקים בשמיים ממעל והארץ מתחת אין עוד. דע את השם אלוקיך. אין להאמין. אמונה זה חוסר ידיעה. ביהדות הקדוש ברוך הוא אומר, אתה חייב לדעת במיליון אחוז שאני מנהל את העולם ואני אחליט אם תחיה או תמות, לא המסכה המטופשת הזאת. אני אחליט אם יהיה לך ילדים, אם תהיה לך אישה, אם יהיה לך בעל, אם יהיה לך כסף, אם תהיה בכל... הכל אני מחליט. אבל אני לא סתם מחליט, אין לי איזה רולטה שאני מסובב ומה שיצא יצא. אני מחליט הכל מידה כנגד מידה. מה שאתה עושה לי, אני עושה לך. אתה מקריב, אתה קם, אתה בא לבית כנסת, אתה מתפלל, אתה לומד תורה, אתה תורם, אתה עושה דברים חיוביים, אתה לא פוגע באנשים, אתה מתקן את המידות, שולח את הילדים שלך לתלמודי תורה. את כל העולם אני אתן לך, ועיקר השכר זה לעולם הנצח. אתה עושה מה שבא לך, אתה שמאלני, אתה תומך במחבלים, אתה תומך במצעדי תועבה, אתה רוצה נישואים אזרחיים, אתה נלחם בכל החרדים, אתה שונא דתיים. חכה שאני אתחיל לטפל בך, מה יעלה בגורלך? רק תחכה. אם תראו מה קורה בגיהנום לאנשים האלה שמבזים תלמידי חכמים, מבזים רבנים, כותבים עליהם דברים, אם הייתם יודעים מה מחכה לאנשים האלה, תאמינו לי שאפילו איך שהם רעים, הייתם מרחמים עליהם. כי גודל העונש הוא בלתי ישוער. אי אפשר בכלל אפילו להתחיל לדמיין מה יקרה לאנשים האלה. יש מסכת גיהנום שלמה שמתארת בכל מדור ומדור מה קורה למחלל שבת, לעובדי עבודה זרה, לנואפים, להומואים, לגנבים, הכל, בפרטי פרטים. תראו מה הולך שם. פשוט לא נתפס. ולמה? כי מרדת בבורא עולם. אם היית לא בסדר עם חבר, יש עונש. אפשר גם להתפייס ומתבטל גם העונש. אבל אם כל החיים שלך מרדת בבורא עולם, הוא נתן לך חמצן, נתן לך כסף, נתן לך כל מה שיש לך, נתן לך אישה, ילדים, בית, מכונית, בגדים, כל מה שאתה צריך, חמצן, בריאות, כל מה שנתן לך, לקחת ממנו, ומה עשית בזה? השתמשת בזה נגדו. נתן לך פה, מלכלך על הרבנים. נתן לך פה, מלכלך על החרדים. נתן לך פה, מלכלך על הכשרויות. נתן לך פה, מלכלך על התורה. נתן לך פה, משבח את הרשעים. נתן לך פה, משבח את ההומואים. נתן לך פן, מוחא כפיים לשופט הטיפש הזה שהפך את עצמו לאישה. כל הכבוד, רגע היסטורי. שזה נתתי לך פה, הפה הזה עוד ישלם ביוקר על מה שהוא דיבר. נתן לך עיניים, כל היה מסתכל בדברים מלוכלכים באינטרנט, בטלפון. אמר לך לשמור על העיניים. נתן לך עיניים ליהנות, צבעים, דברים יפים, להבין דבר, לראות, לחיות, לראות לאן אתה הולך. מה אתה עושה? משתמש בעיניים כמעט כל החיים שלך בדברים אסורים. העיניים האלה צריכות לשלם. נתתי לך אוזניים, כל היום שומע רכילות ושנאה ולשון הרע וכללות ואני יודע מה. בשביל זה נתתי לך אוזניים? נתתי לך רגליים. מה אתה עושה בהם? הולך למקומות שאסור ללכת, הולך לים מעורב, הולך לכל מיני מקומות, מועדוני לילה בשבת, אנשים שם מסוממים, שיקורים, מקללים, מוזיקה של גויים. בשביל זה נתתי לך רגליים? שתלך למקומות האלה? למה אתה לא רץ לישיבה ללמוד? למה אתה לא בא לבית כנסת לשיר קצת, לשבח את השם, להגיד תודה? בסופו של דבר, את הכל יביא השם במשפט. עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. אצל אנשים אותו דבר, רק אצל אנשים יש דבר עוד יותר חמור, זה חוסר צניעות. נשים שמתלבשות בגנים צמודים, מכנסיים קצרים, מיני, שרבולים קצרים, מחשופים, קדימה, אחורה, כל מיני דברים, מחטיאות את הגברים. כל גבר ברחוב שמסתכל עליה נכנס לעבירה פלילית לתיק. עכשיו תחשבו, ביום ממוצע היא הולכת בתל אביב, 10,000 אנשים הסתכלו ויררו עליה. כל אחד מהם עבר איסור מהתורה ועל כולם היא צריכה לשלם. זה נקרא מחטיאת הרבים. זה כמו אדם שמוכר לילדים סמים. כמה יותר ילדים שימכור להם סמים, כך הפשע שלו הולך וגדל.
מחר לשניים, רצח שניים. מחר ל-20, רצח 20. מחר ל-500, רצח 500. ברור שהשופט לא ייתן לו על שני ילדים כמו על 500 ילדים, נכון? שני ילדים מתו מהסמים שלו, או 500 מתו. זה כבר מסתכלים עליו אחרת, כן? אותו דבר אצל אנשים. כל הזמן הם עסוקות בלהבליט את הגוף הבהמי. כולנו יש לנו גוף בהמי. מה זה הגוף? הוא שווה $3. גוף של אדם וקוף, גוף של כלב, גוף של חזיר, זה הכל אותו דבר. זה אותו DNA הכל. מבליטות כל הזמן את הגוף כדי למשוך תשומת לב ולגרות את היצר הרע. וזה חס וחלילה, זה דבר שיגרום להם לא עלינו לצרות גדולות מאוד. לכן רבותיי, אם לא נשכיל ונלמד מה השם אוהב ומה הוא שונא ומה צריכים לעשות ומה אסור לעשות, אנחנו נתפס יום אחד ביום הדין והעולם הנצחי שלנו נחרב לחלוטין. זה מה שכתוב, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. שעד כדי כך אדם יהיה בהלם, שישאלו אותו מה שמך, הוא לא יוכל לזכור את שמו מהבעלה. מרוב שאתה בבעלה, שואלים אותך בבית חולים, חס וחלילה, אשתך עכשיו נאבקת בין חיים למוות, או ילד שלך נחנק, ואתה לא יודע מה יהיה עכשיו, שואלים אותך איך קוראים לו, מה, איך קוראים לילד, מה, עזוב, הוא לא יכול לדבר, מרוב הבעלה. ככה כתוב שהאדם מגיע ביום הדין, איך שמכריזים שם שהמשפט שלו מתחיל, חלחלה, בעלה, רעדה, פחד פחדים, אומרים לו מה שמך, הוא לא יכול להגיד, שמך ושם אביך, לא מסוגל להגיד. כתוב שמתפלים 18, האדם יגיד בסוף פסוק שמתחיל בשם שלו ונגמר, שביום הדין לפחות הוא יוכל להגיד את שמו. תארו לכם מה זה יום הדין. מה אתה חושב, יום הדין פה זה שופט שוטה, חצי שיקור, שמספרים לו עורכי דין כל מיני סיפורים, ואומר, אוקיי, נעשה עסקה. זה אפשר לעבוד עליו, אבל בשמיים אי אפשר לברוח מדבר אחד קטן. כל לחיצה על השלט, חילול שבת. כל הדלקת מכשיר, כל חימום מים, כל בישול, כל אחד זה סקילה בפני עצמה. בן אדם יכול להגיע לשמיים עם 100 מיליון סקילות. סוקלים אותו, הוא נגמר, מרכיבים אותו מחדש, עוד פעם, ככה כתוב בזוהר, פחד פחדים. אז אני באתי לכאן הלילה כדי להציל אתכם מאותם רגעים. וזה, דרך אגב, זה הרבה יותר קל מה שאתם חושבים. לא מבקשים ממכם, מכל אחד ממכן לראות את הבבא סאלי, כן? תהיה בן אדם, תקן את המידות. תתקן את הנימוסים שלך, את הדרך ארץ שלך, תתלבש כמו בן אדם, מספיק להתלבש כמו גויים, מספיק עם הג'ינסים המטופשים האלה עם החורים, מספיק עם הקעקועים המטופשים האלה, מספיק עם כל מיני קרבולות כמו של כל מיני בהמות ותרנגולים, תתחיל להיות בן אדם, תתחיל להיות אסיר תודה, תתחיל להכיר תודה, תתחיל להתפלל, תתחיל להניח תפילין, בשום מחיר לא לחלל שבת, בשום מחיר. אני אומר לכם, רבותיי, תדעו לכם, מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. אם הוא נפטר, אסור לקבור אותו בבית קברות יהודי. צריכים לשים גדר בינו לבין היהודים שומרי שבת. זה ההלכה. הרי הוא כגוי לכל דבר, והנשמה שלו נחרטת לעד ולעולמי עולמים, הרמב״ם כותב. נשמתו נחרטת ועובדת, לעד ולעולמי עולמים, 100 מיליארד שנה של איסורים, זה עוד לא התחלה. למה? מרדת בי, עשיתי איתך הסכם, ושמרו בני ישראל את השבת, מה עושים בקידוש? מחזיקים יין, אומרים משהו ולא מבינים מה אומרים, לא יודע, אנשים יש להם עיניים להם ולא יראו. עומד המסורתי עם הטלוויזיה הדלוקה, מושיב את אשתו ואת הילדים, ומה אומר? ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם ביני ובין בני ישראל אות היא לעולם. מי מדבר פה? הקדוש ברוך הוא, בורא העולמות, החיים שלך ממנו, הוא ברא אותך, הוא ברא את כולכם. הוא אומר לך, ביני ובין בני ישראל, אות היא לעולם. זה ההסכם, זה החיבור. בלי זה אתה לא מחובר אליי, אתה לא יהודי, אתה גוי. אתה רוצה להיות שייך לעם הנבחר, לעם הקדוש?
בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. לא תלכו בחוקות הגויים האלה, כי את כל התועבות האלה עשו הגויים והקוץ בם. זה כתוב עכשיו בפרשה שקראנו בשבת. כי את כל אלה עשו הגויים והקוץ בם. מה זה הקוץ בם? קץ. ירדו לי מהעיניים, לא יכול לראות אותם. עובדי אלילים, סוטים, נואפים, הומואים, ואנחנו נהיינו יותר גרועים מהם. אוי לבושה ואוי לכלימה. מרכז התועבה העולמי, תל אביב. עיר הסוטים. אתם צריכים לראות בכל העולם, תל אביב, כל הטיפוסים האלה של התועבה, תל אביב זה המקום שלהם. תל אביב הפכה לבירת, בירת התועבה בעולם. זה מפחיד, פחד מוות. זה מה שקורה. אז אומר לך הקדוש ברוך הוא, בני ובין בני ישראל, אות היא לעולם, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. לא ברא כלום. מחלליה, מי שמתנהג בשבת כיום רגיל, חשמל, אש, הכל כרגיל, מכונית, מות יומת. הכוונה, מות בעולם הזה, יומת בעולם הבא. ונחרטה הנפש ההיא מעמיה. אני קוראת את הנשמה שלו מעם ישראל לעד ולעולמי עולמים. מי פה גבר לחלל את השבת הקרובה שירים את היד? אחרי ששמעתם כאלה פסוקים מבורא עולם. לא ממני, אני לא אמרתי כלום. כל מה שאמרתי הלילה שמצחן בעיניכם זה לא זכות שלי. וכל מה שאמרתי שלא מצחן בעיניכם זה גם לא אשמתי. אני סך הכל דבר, מביא את המכתב. זהו כזה. לפעמים המכתב טוב, לפעמים לא. לפעמים זה צ'ק, לפעמים זה כנס. זה לא הדבר השם. הדבר עשה לך טובה, הוא הביא לך את המכתב. אני דבר, באתי, קראתי לכם פסוקים מהתורה. זהו. פתחתי לכם את העיניים להסתכל על הפוליטיקאים העלובים האלה, לא מלשון של יהודי ישראלי חילוני, מלשון של אדם תורני, השקפה תורנית. איך מודדים בני אדם? בהבטחות ובהצהרות או במעשים? באהבת השם או לא? זה שונה לחלוטין, רבותיי. לסיכום, רבותיי, קודם כל אני רוצה להודות לכם, גם לבעלי הבית, שארגנתם פה את הערב. יש כאן ספרים למחירה, 1.60 שקלים, 2.100, מי שרוצה יחטוף. אפשר מכספי מעשר. כל מי שאתם מכירים במשפחה, חברים שעוד לא שומר מצוות, חובה לתת לו את זה. ספרים בחינם. הספרים אתם תרמתם אותם. כל בחינם. רק שבן אדם... הנה, בעל הבית תרם אותם בחינם. עוד יותר טוב. גם יש כאן כמה דיסקונקי בחינם, נכון? הנה, אז בעל הבית כבר שילם עליהם. רק יוסף חוכמה ואחד זה שלי. האינפורמציה אלוקית חופשית. בסדר גמור. אינפורמציה אלוקית עם כל ההוכחות זה שלך. תחטפו. יש לנו גם דיסקים. איפה הדיסקים? הנה, פה דיסקים. כל אחד ייקח בוכתה של דיסקים ויחלק אותו בכל מקום שהוא הולך. בזכותך אנשים יתחזקו. תקבל על זה שכר ענק בשמיים. שים את זה בסופרמרקט, בחנות, במכולת. איפה שאתה הולך, בעבודה, שים. אתה תתפלא כמה אנשים יחזרו את תשובה מהדיסק. הדיסק הזה זה ברכה עולמית, מהפכה של אמת. דרשות חזקות מאוד, בחרנו אותם אחד אחד. וזה הפך להמון אנשים את החיים. תודה רבה, לילה טוב. אפשר מה? בבקשה. קודם כל, תודה רבה שהגעת אלינו. שהבן שלי נוריאל, באמת, זכות. ואני רוצה שתברך אותו בעזרת השם ואותו, ואת הילדה של תמר, שיזכו לחתונת החטופה. בעזרת השם, חובה, מה זה שיזכו? זה בידם, והם יכולים מחר לעשות את זה. עוד השנה, בעזרת השם. בעזרת השם, תזכו להקים בית נאמן בישראל, לחיות על פי התורה, ולהביא ילדים טובים וטהורים לעולם, שיסמכו את בורא עולם, והועילו לעם ישראל. יהיה לכם פרנסה וכל מה שצריך, וצריכים לעשות את זה כמה שיותר מהר, כי אסור לחיות ביחד בלי קידושים. זה איסור חמור, לחיות חבר וחברה בלי להתחתן. במיוחד שיש כאן עניינים של מקווה וטהרת משפחה, שזה דברים הכי חמורים שיש בתורה. לכן, חזור יום אחד קודם. לא מחר, אתמול. הבנתם? זה חשוב מאוד. טוב שהזכירה את זה, אני לא ידעתי. אני אומר לכם,
זה דברים שכל יום שאתם מושכים את זה, חס וחלילה, אתם מסתכנים מאוד. לכן צריכים מהר, מהר, כמה שיותר. אין לכם עכשיו כסף לחתונה, מסיבה, לא יודע מה, תלכו צ'יק צ'ק לרב עם שני עדים, שים לה טבעת, קדש אותה. קודם כל, אתם כבר לא חיים באיסור. אחר כך תעשה מסיבה עוד כמה חודשים, שיהיה כסף, לא יודע מה, שיהיה זמן. תעשה את הברית עם החתונה ביחד. בעזרת השם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.